אז יש לנו בקבוצה את אלי שהוא צריך להגיע, את אבי שהוא בהוואי, מדבר איתנו מהוואי, את גליה, את אוריה שאתה מכיר, את אושר, ודוד שמתרגם לאושר. סגור. אז חברים, תודה שהצטרפתם. אז אני ניר, ואני בעצם ילווה אתכם בסדנה הקרובה של המנטור מיינד. אני בטוח שאבי קצת הרחיב, ואגב, כולם שומעים אותי? הכל בסדר? כן, שומעים שם. הכיפק. אז אני בטוח שאבי קצת, או מי שדיברתם יותר, הרחיב קצת יותר על הרעיון והמשמעות של התוכנית הזאת. בעצם כל הקונספט זה שאנחנו נייצר פה איזושהי מין קבוצה קטנה, שתעזור לנו... הנה גם אלי יצטרף אלינו. אהלן אלי. טוב, בדיוק התחלנו, אז לא פספסתי הרבה, רק התחלתי להגיד ש... בעצם המנטור מיינד, התוכנית הזאת שהצטרפתם אליה, הרעיון זה בעצם שנייצר קבוצה קטנה, שתעזור לכולנו לגדול ולצמוח בתחום הזה של הנדל"ן. אנחנו נעבור ונחסה את רוב הדברים שאתם עוברים בקורסים הרגילים, אבל הדגש פה יהיה באמת על לתת לכם, לנסות לתת לכם להתנסות וכבר לקפוץ למים, ואני, תראו, בסוף זה יהיה תלוי בכם, אני אתן לכם גם מטלות מדי פעם, דברים גם שיהיו מחוץ לקורס, וכמה שתהיו יותר רציניים, כמה שזה יותר חשוב לכם, באמת נתחיל לראות את זה תוך כדי עבודה, בסוף, כאילו, מן הסתם, שום דבר פה לא חובה, וזה רק מה שבא לכם, וכמה שמתחשק לכם להיכנס לעניינים. אז אני רוצה ככה, לפני שאני נכנס ומתחיל להסביר על הכל, לעבור כזה אחד-אחד ולראות מה הסיפור פה של כל אחד, ככה שאני אכיר קצת וכולה שכולנו נכיר. אז בואו נתחיל עם גליה. רגע, אני לא שומע אותך, גליה. עדיין לא שומעים. אתה שומע אותי? אני גליה, אני בת 39, יש לי תואר שני בביקורת המדינה, בביקורת הפנימית. מה זה ביקורת כספים? איך? ביקורות של כספים? לא, זה ביקורת פנימית בביקורת המדינה, זה כולל מאזנים, כולל דוחות כספיים. הבנתי. אז זה עבודה שהיית רואה את חשבון או משהו כזה? חשבון נאות לפני זה? שאלתי אם היית לפני זה, אם היית רואה חשבון או משהו בסגנון שנכנס לתחום. לא הייתי רואה את חשבון, סיימתי כלכלה וניהול, ותואר שני בביקורת. הבנתי. וניסיון בנדל"ן יש? לא, לא. יש לי ניסיון בארצות הברית באמריקאים. אני עובדת בציוד וכל מה שקשור לאמריקאים. אוקיי, מגניב. אז מה ככה גרם לך לרצות להיכנס? מה מעניין אותך בתחום? תמיד עניין אותי ורציתי להרחיב את הידע. ניר, אני יכול להגיד לך שגליה הייתה מאוד מאוד החלטית. לקח לה בדיוק 2 דקות להצטרף. יאללה, מעולה. חטיות זה טוב. אורייט. נעים מאוד, גליה. אבי משקובסקי? נכון. לא הבנתי. לא, אחלה, באמת, שחקת אותה. אז אני אבי, אני גר בהוואי, 15 שנה בערך גר בארצות הברית. אני מתעסק בריטל, זה התחום שלי, זה ריטל, זה שיווק מוצרים לרשתות ושתיירות. הראשון? אבי, אתה יכול לשים על מיוט? לא אבי, מה שאתה עושה, אבי שלום. תנסה לעבור לאחד אחר ואז תחזור אליו. אבי מורדכי. אני לא שומע אותי עכשיו.
אני צריך להפס אותו. אבי, את שים על מיוט. אבי? סליחה חברים, הייתי עם אוריה. אז פשוט תשים על מיוט שאתה מדבר בטלפון. סורי. עכשיו, אבי משקובסקי, אנחנו איתך. ככה, אז אני בא מהתחום של הריטייל, חנויות, עגלות, שיווק מוצרים פיזיים. הנדלן תמיד עניין אותי, עבדתי תקופה קצרה בניהול פרויקטים של קונסטרקשן בלוס אנג'לס. נדלן פרופר, קניתי שתי דירות ומכרתי פה בהוואי, ואת הבית שאני גר בו קנינו ועשינו שיפוט שהוא היה טוטל ממש ground up, אז צברתי עם זה קצת ניסיון. זהו, אני גם בן 39 וזה המשבר גיל 40, זה לתפוס את הנקודות שתמיד רציתי להתעסק בהן, והקורונה חידדה את זה, גם גורם לי לרצות לעשות תחומים נוספים ולפזר את התחום שלי עכשיו הוא בעצירה, ואני די, יש לי הרבה זמן פנוי. למה? כי עכשיו אין כל כך עבודה בגלל הקורונה? כן, בהוואי מקום מבודד והתיירות פה נעצרה 99%. אז התחום שלנו כבר כמעט שנה די עומד במקום. חלק מהדברים משמרים, חלק מהדברים פה ממש נעצרו. אז זה הזמן לפתח את עצמי למקורות חדשים, למקורות חדשים ודברים שמעניינים אותי. סליחה, והנדלן זה תמיד הפינה החרמה וחשוב לי לפתח את זה. אוקיי. אני עוקב אחרי הפורום שנתיים, שלוש, משהו כזה, ואוהב את התכנים שלכם. אז החלטתי עכשיו ללכת על הקורס, נכנס את זה יותר לאקשן. מגניב. תזכיר לי, אני רוצה להגיע להוואי. בתוכנית שלי. תבוא, במיוחד עכשיו יפה פה, תן תיירים, הכל... כן, אני גם רואה שהכרטיסים זולים רצח, באופן יחסי. כן. יש אפילו טיסות ישירות מדלס. וואלה, לא ראיתי. יפה. טוב, נעים מאוד, תודה על האינטרודקשן. אושר. מה נשמע? אהלן, שלום, הכל בסדר גמור, שמי אושר, אני בן, זה בדיוק, הווידאו פשוט נתקע, 42, יש לי תואר ראשון בהנדסת בניין. כבר 5 שנים אני, בואו ננסה עם הווידאו ככה, כבר 5 שנים אני עובד בישראל בתחום הזה, מה שאני מתעסק איתם זה מכרזים וחישוב לקראתם. שוב, הווידאו קצת תקוע, אבל אני מתעסק במכרזים. בתקופת הקורונה פוטרתי מהעבודה, אז אני מאז התחלתי לחפש אפשרויות נוספות, ופניתי עכשיו ליזמות, יזמות נדל"ן. זה מאוד מאוד עניין אותי. וגם הווידאו קצת תקוע, אנחנו מנסים להתמודד עם זה. אז ככה, אני התחלתי, יש לי חברים שהם עושים פליפים, אז השקעתי דרכם. ובכלל, ואז הבנתי כאילו מה הם עושים, מה העבודה שהם עושים בעצמם, אז החלטתי שאני רוצה לעשות את זה פעם אחת בעצמי, את העבודה שאני כבר השקעתי, שאני השקעתי דרכם. בדקתי את כל התחום הזה, בדקתי את דרכם, וראיתי שזה יחסית... יחסית מה? כן, יש אומר שזה לא יש שזה יחסית קל או פשוט, אלא ש... זה הרבה מזה, זה יחס אישי, ואני חושב שיש לי מקום בחיים לתת את
העבודה הזאת. אוקיי. הייתה לי דירה, הייתה לי דירה בבאר שבע, דירה להשקעה, שהייתי מזכיר אותה, דירה להשקעה לסטודנטים, שכירות הסטודנטים, אחרי 3 שנים, שוב, סליחה שהווידאו קצת עקוע, אחרי 3 שנים מכרנו אותה. הווידאו אצלי נראה בסדר. אז אנחנו ננסה באמת לפתור את זה, כי אצלי זה תקוע, זה די תקוע. אחרי 3 שנים כבר מכרנו אותה, ו... טוב, כנראה שהבעיה היא אולי באמת אצלי, אני רואה את כולם בסדר גמור. עוד רגע דקה נמשוך מסבלנות שלכם. אז כן, את הדירה הזאת אנחנו מכרנו, ואת הכסף שנותר, הכסף שקיבלנו מהמחירה, התחלתי לחפש אפיקים להשקעה, רציתי להתחיל להשקיע אותו, התחלתי לחפש. יפה מאוד. מגניב, ואושר, אני חושב שזה ממש אדיר שאתה כאילו פה איתנו, וזו חוויה הפעם ראשונה שלי, כאילו שאני מעביר שיעור למישהו שהוא כבד שמיעה, אבל מקווה שאתה תהנה, ומקווה שאני אעשה דברים, אם אני עושה משהו שהוא לא... סליחה. יש פרופר. אוקיי. ואם יש משהו שלא ברור וזה, או שאני עושה לא נכון, מאה אחוז. אגב, גם אני לפעמים עוצר אתכם בשביל להעלות את המודעות, חלילה לא מכוונה רע. אולי, אין בעיה. אולי, נעים מאוד אושר, ובואו נדבר, נגיד שלום לאלי אשירוב. אשירוב? רגע, לא שומעים. אלי, המיקרופון שלך תפתח. הנה, עכשיו אני שומע. כן. היי, שלום לכולם. זהו, שמח שהצלחתי להגיע. שמח לראות את כולם פה. יש בי התרגשות בפני כל דבר חדש, אז אני מבסוט. וגם אנשים שונים ומגוונים, אז בכלל נראה לי שאני ארוויח. בתחום הנדל"ן אני חדש לגמרי. אני מגיע מתחום הבטחת המידע, מהייטק, מהנדס. גם בזכות הקורונה התחלתי למצוא מקומות חדשים, אם זה בצד האומנותי ואם זה בצד היותר כלכלי, נקרא לזה. נכנסתי קצת לשוק ההון, ונדל"ן זה הרגל השנייה. ועקב אחרי הקבוצה שלכם כבר תקופה, אוהב את החומרים, אוהב את האנשים. באתי ללמוד נדל"ן. יפה. חזק. מאיפה אתה בארץ? מכמה אתה? אני בן 30. בדיוק אחרי משבר גיל 30. צוחק. בדיוק אחרי מה? משבר גיל 30. תעצוב. רואים את הסנה. באר שבעי במקור, בשנים האחרונות בתל אביב, וזהו, איך? שרח לה שם משפחה. כן, אני ממנף אותו, בגלל מותג. זה אחלה, נראה לי אחלה מותג לנדל"ן. קניתי. טוב, נעים מאוד אלי, תודה שהצטרפת. יאללה, ואחרון חביב, מיסטר אוריה מיץ היקר, שאני והוא מכירים הרבה שנים. קורה. טוב, אני מכיר את עולם הנדל"ן האמריקאי כבר קרוב ל8-9 שנים. אבל תמיד זה היה דרך חברות ודרך אנשים. פעם לא עשיתי לבד, את ניר אני מכיר, כמו שהוא אמר,
עוד ששירתנו ביחידה ביחד, בצבא ביחד. ואז שגיליתי שהוא חלק מהחבר'ה שהם מרצים, אז כבר דיברתי איתו כמה פעמים, והוא הציע לי לעשות לבד, ואמר, ניסה לדחוף אותי, אבל לא היה לי את הביצים לנסות. ואז שראיתי שהוא פותח קורס, אז אמרתי שאני קופץ על העגלה עם שיימבין, ואני זורם על זה. אז יש לי רקע מסוים ואני מכיר ומבין, אבל אני צריך את הדחיפה שאני מקווה לקבל פה מניר. מניר, מקווה שאני אצליח לתת לך אותה סוף סוף. טוב, מה, איפה אתה גר? בן כמה? אני ב-31, גר עכשיו בפתח תקווה, נשיא פלוס 3. עובד עכשיו בעולם ההייטק, אבל כמו כל מי שעובד בתחום מבין שהעולם הזה נגמר באזור 40-45, 50 אם אתה ממש יחיד סגולה, אז ותמיד זה עניין אותי לעשות נדלן, אז פשוט התחלתי שחלס מתחילים לעשות. אוקיי. טוב, תודה אוריה. שאלה קטנה רגע, ניר אושר שואל אם יש דרך לעשות את המצגת בחצי מסך ובן אדם אחד שהוא נעוץ בחצי מסך? אם אתה יודע על דבר כזה? לא הבנתי את השאלה, אם אפשר לשים את המצגת, תכף אני אשים אותה ויראו רק אותה לדעתי. האם זה מה שזה הכוונה? דוד, אתה יכול, יש לך בצד ימין למעלה, בכל המניו הזה, יש לך כזה שנקרא וובקאם. אם אתה רואה, יש לך צד ימין, יש לך אם אתה פותח את זה, את הדרופ דאון הזה, יש לך וויבקאמס בצד ימין, ואז אתה יכול, אתה רואה, hide my webcam, hide all webcams, אתה יכול פשוט להסתיר את כולם, לראות רק את זה, יש לך כאן שם הרבה אופציות. מצוין, מצוין. אני רוצה, מה שהוא אומר זה שהוא רוצה לעשות רק שירות המצגת בבן אדם אחד, שזה המתורגמן. אז בוא נראה. בסדר, אנחנו ננסה לפענח את זה תוך כדי. כן, זה נראה לי אצלכם בהגדרות שצריכים... אוקיי. Okay. טוב, אז אני אתחיל באופן רשמי את הקורס. אז... רגע, שנייה. אז ברוכים הבאים למנטור מיינד. ניר, אני רק אאחל לכם בהצלחה, ואני זמין בוואטסאפ אם יש משהו שצריך אותי. תודה רבה, אבי, על העזרה. להתראות, חברים. ביי, ביי. ביי, תודה. אוקיי. אז כמו שכבר אתם יודעים, כבר דיברנו קצת, מנטור מיינד, הקונספט העיקרי, זה סדנה פרקטית ליזמות והשקעות בנדל"ן. מה זה אומר סדנה פרקטית? מעבר לזה שאני רק אלמד אתכם את הדברים באופן כללי, אני אנסה, כמו שאורי אמר, לדחוף אתכם, לעשות בעצמכם ולהתנסות בעצמכם, כמובן שזה לא אומר שעכשיו תקנו, בכך תקנו איתי בית, אבל אם זה משהו שאתם כבר בדרך לעשות ואתם כבר רוצים לעשות ואתם כבר תוך כדי, אז הסדנה הזאת צריכה לתת לכם מספיק כלים כדי שתוכלו לעשות את זה באמת לבד, וכמובן גם אחרי הסדנה, ושנסיים, יש שאלות, יש דברים שאתם לא בטוחים לגביהם, דברים שאתם רוצים להתייעץ, אתם תמיד יכולים לפנות אליי. אז שתדעו, וגם יש פה דברים ש... בסוף אני רוצה להתאים את כל הקורס הזה אליכם. אז יהיה לנו איזושהי מסגרת כללית שאני אעבור עליה, אבל כל שאלה שיש לכם, כל משהו שלא ברור, או תחום שאולי לא נכנסתי אליו מספיק, ואתם רוצים להרחיב, תעלו את זה, תשאלו אותי, גם אם לא תהיה לי תשובה מיידית, אני אשתדל לקראת השיעור הבא, לענות ולהביא תשובות לכל מה שלא ברור, או משהו שמעניין אתכם. זה ככה באופן כללי. טוב, אז קצת על המנטור, זה מצחיק, כשהכנתי את הקורס הזה לפני איזה כמעט שנתיים, אני לא כך זוכר כאילו את הכל, אבל זה הדברים שכתבתי על עצמי אז, אז בעצם מה הייתי ואיך הגעתי לאן שאני היום, בתחום הנדל"ן, אז הייתי תלמיד לא מדהים, אבל תמיד חלמתי לשחק כדורסל, וגם הייתי יותר קטן, גם עכשיו חלמתי שאני אהיה ב-NBA, אבל כשהגעתי לתיכון כבר הבנתי שזה לא יקרה. הספקתי גם לעשות
עגלות בארצות הברית לפני שהתגייסתי לצה"ל, ואז חזרתי לארץ, התגייסתי, הייתי כמעט 5 שנים בצבא, חלקם העברתי עם אוריה. כדורסן אבל ידעת לשחק, זה כן. כן, כן, עד היום אני יודע, אבל אתה יודע, למה אני מוכן? אחרי הצבא, עם כמה התקשקשויות שהיו לי בארץ, השגתי איזו עבודה של להיות שומר אורש במקסיקו, ונסעתי, הייתי שם 2 שנים, התחלתי שם ללמוד באוניברסיטה הפתוחה, אונליין, רציתי את התואר הראשון שלי, בכלכלה ויחסים בינלאומיים, ואז סיימתי שם כמעט 1.5 שנים בפתוחה, חזרתי לארץ, והמשכתי את הלימודים שלי בבינתחומי בהרצליה, ומהר מאוד הבנתי שלימודים זה לא בשבילי, כי לא כך ראיתי את ה... לא יודע, ראיתי מלא חברים שלי עם תארים, ואנשים כאילו שלא באמת עושים את הכסף שאני תמיד חולם עליו, ופשוט לא כך הבנתי, לא הרגשתי שאני טוב מדי בלימודים, אף פעם לא הייתי מצטיין בזה, ופשוט חיפשתי לברוח, חיפשתי מטרה מספיק טובה כדי לצאת, כי כל מי שהתייעץ לגבי לצאת אמר לי, אל תעשה את זה. בסופו של דבר עשיתי את זה, חיכיתי לסוף שנת הלימודים השנייה, והיה לי איזה רעיון ביחד עם חבר להביא את האייס קפה לארצות הברית, אייס קפה כמו שיש בארומה, מי שמכיר, קפה ברד כזה, זה מאוד מאוד נפוץ בארץ, בארצות הברית לא מוכרים את זה, אבל בצורה מאוד ספציפית, בבתי קפה, אבל זה לא היה קיים בתפוצה רחבה, כמו שזה בארץ, אתם רואים מכונת אייס קפה כזאת בכל קיוסק. אני רציתי להיות זה שיספק לכל הקיוסקים בארצות הברית. וזה במה שבאמת עשיתי. הקמתי את החברה מאפס ביחד עם 2 שותפים, אחד עזב אותנו ממש כמה חודשים אחרי ההתחלה, אז לא באמת חשבנו אותו בתור שותף. ובעצם הקמנו את העסק הזה בסן דיאגו, ואחר כך עברנו ללוס אנג'לס, ובמשך 5 שנים ממש הגדלנו את העסק, היה לנו עסק די גדול, יותר מ1,000 חנויות שכאילו היינו מוכרים עליהם את המוצרים שלנו, אבל הגענו לשלב שאנחנו צריכים לגייס משקיעים ולגייס כסף, כי היינו צריכים לגדול בצורה הרבה יותר מסתם אורגנית, כי פשוט המודל העסקי לגדול אורגני זה לא היה מספיק, ובעצם גייסנו משקיעים, מכרנו חלק מהחברה שלנו תמורת כסף, ואחרי 3 שנים, אני והמשקיעים, סוג של הגענו לפרשת דרכים, שאנחנו פשוט לא רואים עין בעין לגבי איך החברה צריכה להתקדם, וזה הגיע לכדי פיצוץ שפיתרו אותי מהחברה שאני הקמתי, כלומר, עדיין היה לי אחוזים בחברה, אבל פשוט השותפים ביחד עם השותף המקורי החליטו שאני לא צריך להמשיך להיות בחברה, ואשכרה פוטרתי, וזה זרק אותי לתקופה נוראית, כי 5 שנים עבדתי על משהו שהוא היה שלי, היה בייבי שלי, השקעתי בזה הכל, הכל, את כל הכסף שלי, את כל הזמן שלי, שזה גם היה, אגב, בדיעבד היה טעות. אחד הסיבות שפיתרו אותי, בגלל שהמשקיעים רצו לגדול מאוד מאוד מהר, ואני הבנתי שגדילה מהירה יש לה השלכה על האחוזים שלי בחברה. כי הם כל הזמן רצו להכניס כסף, אבל לדלל את האחוזים שלי. וכל פעם שאני בעצם כבר לא רציתי לעשות את זה, לא רציתי לגדול בקצב שלהם. סופו של דבר, פיתרו אותי, נכנסתי למין מרה שחורה, והתחלתי להתעסק עם כל מיני שטויות, היה לי כבר בית, אז התחלתי לעשות פנסיון לכלבים, כי לא כל כך הכנסנו כסף, התחלתי לנסות לגייס, הכרתי הרבה חבר'ה שעושים סטארט-אפים בלוס אנג'לס וכאלה, הכנסתי קצת לתחום של לשדך בין משקיעים לבין סטארט-אפיסטים, ועשיתי את זה 3 חודשים וראיתי שזה לא כזה מעניין אותי ולא כזה מדבר אליו, ואז פתאום החלטתי, יאללה, בואו ניכנס לנדל"ן. זה תמיד ישב לי בבק ברנר, כמו שאצל לא מעט מכם, שזה יושב כזה מאחורה, ואני ממש זוכר שיחות, יש לי חבר טוב שהוא היום בלוס אנג'לס, הוא מנכ"ל של איזה פלרטור של סטארט-אפים,
הוא ממש התחיל את העסק שלו, שאני התחלתי את העסק שלי של הקפה, והיינו נפגשים, הרבה פעמים אנשים, כשאתם מגיעים ל-LA או לניו יורק, מישהו לכם היה, כאילו אתם נתקלים בכמויות כסף, אנשים יש כסף, כאילו שזה לא נתפס. זה מטורף, כמות הכסף שנחשפתי אליה שם, וכמות האנשים העשירים שנחשפתי אליה, ודבר אחד שנורא, תמיד, כאילו כל אחד שדיברתי איתו, לא משנה מאיפה הוא עשה את הכסף שלו, אם הוא בא מתחום הנדל"ן, או שהוא עשה את זה במקום אחר, כולם, בלי יוצא מן הכלל, עשו את הכסף הגדול שלהם דרך נדל"ן. כלומר, גם אם בהתחלה הם עשו כמה מיליונים דרך איזה סטארט-אפ שהם מכרו, היום, 20-30 שנה אחרי זה, רוב ההחזקות שלהם, רוב הדברים שכאילו עדיין מכניסים להם כסף, מדובר על נדל"ן. וזה בעצם הייתה, זה בעצם הסיבה שאמרתי, אוקיי, אני חייב להיכנס לזה. תמיד רק כשאני רוצה להיכנס, לא ידעתי באיזה אופן, והסימון היה, כשקנינו את הבית הראשון שלי, ממש, בכמה שבועות לפני שפיתרו אותי מהקפה, כבר ידעתי שזה עומד לקרות, וזה הפעם הראשונה בחיים, אמרתי, אוקיי, אני לא משקיע כסף בחברה הזאת יותר, אני משקיע עכשיו כסף בעצמי, ובעצם קניתי לעצמי את הבית הראשון, ביחד מי שהייתה חברה שלי ביום עם אשתי, אלכסה, ואחת המטרות הראשונות שלנו היו שעל הבית נוכל לפצל אותו לשתיים, כלומר שתהיה יחידת דיור שנוכל להזכיר כדי שזה יעזור לנו לשלם במשכנתא. ובאמת זה מה שעשינו, קנינו בית, היה לו גראז' שהיה כבר שינו אותו ליחידת דיור, ולפני שאני אפילו עברתי לגור הבית שלי כבר הזכרנו את היחידת דיור, והתחיל להיכנס לנו כסף כל חודש. והקונספט הזה של הכנסה קבועה, פתאום אמרתי, וואו, אני לא עושה כלום, יש לי את הדייר בדירה שם, אני לא מתעסק איתו, כאילו חוץ מלהזכיר בהתחלה בזה, אין לי שום התעסקות איתו, ואני מקבל כסף כל חודש. ומאוד מאוד אהבתי את זה, במיוחד לאור העובדה שגם העסק של הקפה שלי, איך שראיתי אותו, ראיתי אותו כעסק של נכסים מניבים. למה? כי אמרתי, אני שם מכונות אצל חנויות, המכונה הזאת עולה לי X, זה בעצם הנכס שלי, וההפקת קפה שמחרתי, הם כאילו התחייבו לקנות X הפקה כל חודש, על מנת שאני אשאיר אצלם את המכונה. כלומר, היה שם סוג של שכירות. אבל, ונורא אהבתי את הקונספט של נכסים מניבים. כל נכס שאני שם, אני יודע פחות או יותר כמה הוא צריך להחזיר לי כל חודש, וככה אני גדל, ונורא אהבתי את העניין הזה. אממה, כמות ההתעסקות שהיה לי עם כל מכונה, וכמות התיקונים וזה, זה אין מה להשוות בכלל. אז עשיתי את זה בבית שלי בלוס אנג'לס, ואז נסעתי באותו קיץ, חזרה לארץ, נסענו להתחתן, והבית המרכזי שלי, הזכרתי אותו כ-Airbnb. והיינו בארץ, מתקומם לחתונה, ושוב, אני מקבל כסף בלי לעשות כלום, הדירה משלמת לי את קרוב המשכנתא, ועכשיו ה-Airbnb, כל מה שנכנס כמעט זה הכנסה, כי רווח, כאילו. ושם אמרתי, אוקיי, בוא נתחיל לעשות את זה עוד. וחזרנו מהחתונה, היה לנו קצת כסף מהחתונה, ועוד קצת כסף שהצלחנו לחסוך, כי לא הוצאנו הכל על הבית שקנינו, ואמרנו, בוא נלך למצוא עוד מקום להשקיע. לוס אנג'לס הייתה מאוד יקרה, ולא היה לנו מספיק באמת כסף כדי לקנות שם ולעשות עסקה שהיא סופר כדאית, אז התחלתי לבדוק איפה בארצות הברית כדאי להשקיע, ולאן כדאי להגיע. והתכנון שלנו היה לעזוב את לוס אנג'לס, לעשות רואו טריפ, חודשיים, שלוש, ולעבור בכל מיני נקודות בארצות הברית, שבזמנו, כשאני עבדתי על זה, היו מאוד כדאיות לנדל"ן. אז בעצם ממש ישבתי כמה שבועות, הכנתי רשימות, אגרתי כל מידע אפשרי, התחלתי ללמוד על, כאילו ממש נכנסתי 99% רק לזה, לא עשיתי שום דבר אחר חוץ מלהתחיל ללמוד על נדל"ן. ובסופו של דבר, היו איזה כמה מקומות מתוך איזה 20 מקומות או 30 מקומות שבחנתי, נשארו איזה 5, ואמרנו נעבור בכל אחד, נחליט מה אנחנו אוהבים, ובסוף נקנה איפשהו השקעה. מפה לשם, המקום הראשון שעצרנו בו, זה היה פורט וורת' טקסס, והגענו לפה, ביקרנו איזה חברים שלנו, ומהר מאוד התחלנו ללכת לראות עסקאות, ולהבין מי נגד מי, והיינו בשוק.
היינו בשוק, כאילו, א', מהמהירות שהנכסים נמכרו בהם, ב', מהמספרים, כאילו, לא, זה לא נראה לנו הגיוני שאנחנו קבל אחוזים כאלה אחרי, אחרי ההשקעה שהייתה לנו בלוס אנג'לס, כאילו, זה היה נראה too good to be true, אבל החלטנו שאנחנו פשוט נשארים פה, ביטלנו את כל הרודריפ שם תוכנן, ולדעתי תוך 10 ימים קנינו את ההשקעה הראשונה שלנו. ההשקעה הזאת, שוב, התכנון היה לחזור אחרי זה לקנות, לשפץ, להזכיר ולחזור חזרה ל-LA. אבל בפועל ראינו, התחלנו לראות מה קורה פה, ובהתחלה גם הזכרנו דיירים לבית, הזכרנו, סליחה, קבלנים לבית הראשון שלנו, והם עבדו עלינו ודפקו אותנו וגנבו לנו ואימו שיסחפו לנו את הבית. כאילו זה היה חוויה שאין דברים כאלה, רק מוודא שכולם עדיין איתי, כולם פה בהקשבה, סבבה. וזה באמת, זה היה חוויה כאילו שאין דברים כאלה, באיזשהו שלב גם שאימו לשרוף, הבאנו כל כך הרבה קבלנים, והיה איזה זוג קבלנים, כאילו, איזה סוג עובדים בהתחלה שהבאנו שלא היה להם מושג בכלום, ופשוט אחרי שקלטנו שהם לא עושים כלום בבית, כי שילמנו להם כמה אלפי דולרים, כזה, מה עשיתם? הם לא עשיתם כלום, ואז פיתרנו אותם, ואז הם אמרו שישרפו לנו את הבית, ואני כל כך נלחצתי, שבאתי וישנו איזה כמה ימים בתוך הבית, כאילו שעה בשיבוצים, בתוך אתר בנייה, אני ואשתי ישנו, ככה בעצם נכנסנו לעולם של הנדל"ן. איזשהו מפה לפה, העסקה הזאת בסוף יצאה בסדר, עשינו שם איזה משהו, כאילו עשינו שם איזה קומבינה בסוף, שבדיעבד הסתבר לנו שגם היא הייתה חוקית, והכל היה בסדר, ועם כל הבלגן, ועם כל הברדק, ועם כל העובדים שדפקו אותנו, ושגנבו לנו כסף, עשינו אחלה עסקה. ולקחנו את העסקה הזאת, ובעצם מינפנו אותה, לקחנו הלוואה כנגדה, אחרי שסיימנו את כל התהליך, וקנינו אותה בעצם את הבית הבא. עכשיו, כשקנינו את הבית הראשון, סתם שתבינו פה מספרים, ואנחנו נדבר על זה, וזה זה תחום שאני מאוד מאוד אוהב, ואנחנו נדבר הרבה על כל העניין של פת ערך, שיש צד אחד של זה, זה כמובן לקנות, לשפץ ולמכור, שזה הצד ה-obvious, אבל הצד השני זה לקנות, לשפץ ולהזכיר, על מנת להעלות ערך, כדי שתוכלו למשוך כסף מהבית. זה בדיוק מה שאני עשיתי בבית הראשון. קנינו את הבית, השקענו סך הכל, קנינו אותו באיזה 87 אלף, וסך הכל עם כל ההוצאות יצרנו באזור ה-150, עם השיפוצים והכל. ובסוף התהליך, אמרתי, אוקיי, אני אבוא, אני אקח משכנתה, נגד ה-150 אלף ששמתי, כי חשבתי שזה מה שהבנק ייתן לי. ואז הגעתי לבנק, והם שלחו שמיים, והשווי של הבית שלי, שאני כתבתי 150, חזר כ-200 אלף. וזה בכלל כאילו, כאילו, לא הבנתי כאילו מה זה, ובעצם יכלתי לקבל את כל הכסף, לקחתי הלוואה של 75%, אז יצא שכל הכסף שהכנסתי אל הבית, קיבלתי בחזרה כמשכנתה. עם הכסף הזה, ועוד איזו הלוואה קטנה שלקחתי ממשפחה, קנינו עוד בית, עשינו את התהליך הזה עוד פעם, שיפצנו, הזכרנו, העלינו את הערך, משכנו כסף החוצה, וככה התחלנו להתקדם. לאט לאט ראינו, אוקיי, יש לנו יכולת לעשות יותר מנכס אחד כל פעם, ואז בעצם התחלתי לפנות למשפחה, אמרתי להם, הסברתי להם את מה שאני עושה, והתחילו להצטרף. ואז יום אחד אמרתי, טוב, בוא ננסה לך להשיג עוד אנשים, כאילו איך אני עושה את זה? פשוט התחלתי לכתוב בפייסבוק, ודי פשוט סיפרתי את מה שעשינו, כלומר לא כתבתי איזה משהו יותר מזה וזה, אבל פשוט התחילו לבוא פניות, והתחילו לדבר איתי אנשים, והבנתי כמה הנושא הזה כאילו מעניין אנשים, וכמה עניין יש בזה, וכמה אנשים רוצים להיכנס לתחום, וגם הבנתי למה, סוף סוף, כאילו ממש הבנתי למה, ובעצם הנקודה הזאת פשוט נכנסנו לעולם הזה, ועברו מאז 3 שנים,
ועשינו כבר יותר מ-70 עסקאות. לא כולם שלנו, 10 מהם שלנו באופן פרטי, אבל כל השאר זה בעצם נכסים שעשינו בשותפויות, או שאני ליוויתי אנשים כאילו כדי שיקנו את הבית, ויעשו את התהליך הזה בעצמם, ותוך כדי שאני מלווה אותם כמובן, וככה הגעתי לעשות מה שאני עושה בגדול. זה ההקדמה די ארוכה. קצת עוד קצת על עצמי, אז קוראים לי ניר שיינדין, אני במקור מצור יגאל בישראל, אם אתם מכירים, ליד מחלף אייל, אני היום עושה פול טיים נדל"ן, אני נשוי לאלקסה, שאני מקווה שיצא לכם להכיר אותו גם, אלקסה, אתה יודע, בניגוד ל... לא יודע, בניגוד למה, אלקסה היא שותפה מלאה שלי, בעבודה, בפרויקט, היא עושה איתי הכל, היא בעצם אחראית על כל מה שקשור לשיפוצים ולבנייה, את האמת שגם לה יש יותר ניסיון מזה ממני, כי כשאני עבדתי בקפה בלוס אנג'לס, היא עבדה כמו אבי, ניהלה קונסטרקשן, מחר קונסטרקשן, ובגלל זה היא חשבה שהיא יכולה לנהל פרויקטים פה בטקסס, בקלות, זה לא היה לה בקלות, כי הייתה צריכה ללמוד המון, אבל... ככה היא נכנסה מזה, והיא בפועל עכשיו הפכה להיות היא הקבלנית, היא זאת שעושה את כל העבודות, מפקחת על כל הפרויקטים, מתנהלת עם כל העובדי קבלן וכל העובדים שלנו, ובחלוקה בינינו, אני זה שמוצא את העסקאות ומתעסק עם המשקיעים, בגדול. אז היא עושה את רוב העבודה. תחביבים, כדורסל, וסתם, כדורסל, לטייל, לאכול טוב. זה כאילו דבר שהכנתי לכם לענות, ועניתי עליו בעצמי. אבל, ועברנו כבר אחד-אחד, עניתם על זה? סליחה? אוקיי, עכשיו אני קצת רוצה לחזור אליכם, ושכל אחד ייקח שנייה, יסתכל על השאלות האלה, ואני רוצה עכשיו לעבור אחד-אחד ולשמוע מה יש לכם להגיד. אז אני רק אעבור ויקריא, למיטב שזה לא משהו לא ברור, אז קצת בא לי לשמוע מה המטרה שלכם מהתוכנית, כמו שאוריה אמר נגיד בצורה די ברורה, אני רוצה שמישהו ידחוף אותי לקנות נכס, אז זה אחלה מטרה. איפה אני רואה את עצמי בעוד 10 שנים מהיום? כלומר, מה אתם עושים? ואיפה אתם בעולם? באיזה מצב? וכמה כסף לדעתכם אתם רוצים להרוויח בחודש במצב אידיאלי? אז אני אתחיל, ואני אגיד שהמטרות שלי מהתוכנית היא א' להכיר את כולכם, ולייצר פשוט איזושהי... בתקווה חברות, אני לא רוצה אתכם בתור לקוחות שלי, זה מאוד חשוב לי, אז זה לא המטרה שלי, יש לי מספיק אנשים שרוצים להשקיע איתי, אני רוצה לתת לכם את האינפורמציה שיש לי בצורה הכי נקייה, הכי אמיתית, אני רוצה שתשאלו אותי את השאלות הקשות, אני רוצה שנסו להבין דברים שנראים לכם לא הגיוניים, אל תפחדו לשאול אותי הכל. זה המטרה שלי מהתוכנית. איפה אני רואה את עצמי בעוד 10 שנים? אני מקווה שעוד 10 שנים אני יוכל להיות כבר בפנסיה, ופשוט אולי להמשיך לעשות קצת פרויקטים רק לעצמי, כי זה יותר קל לעשות פרויקטים מעצמך, אלא שלעשות פרויקטים שותפים, ואני חושב שהמטרה שלי לייצר 30,000 דולר בחודש, כאילו זה המטרה שיצרתי לעצמי על בסיס קבוע. That's my goal in life כרגע. וזהו, בואו נעבור אליכם. בואו נתחיל עם אבי. מטרות מהתוכנית זה באמת הדחיפה הזאת קדימה. יש לי ידע בתחום, אבל אני צריך באמת את הדחיפה קדימה בשביל לעשות את זה, ואני חושב שזה אחלה הזדמנות גם להכיר
שותפים פוטנציאליים ו... ודרכים להגיע לשותפים ולמשקיעים ולעוד אנשים שמחפשים את אותם מטרות ש... שאני מחפש. והמטרה העיקרית היא באמת אחרי הטבילה הזאת באמת לעשות בעצמי, באמת לעשות פרויקט אחד, יש לי את ה... צריך לעשות את זה, אין יותר תירוצים. עוד 10 שנים אני רואה את עצמי גם בחצי פנסיה, למרות שאני כבר בעשור האחרון באיזה חצי פנסיה, אבל כן משקיע וכן שומר את זה, שומר את עצמי בעניינים, אז כן, אני חושב שנדלן זה אחלה דבר לעשות. שאפשר לעשות אותו לעד, לשלב אותו עם חיים טובים. וכמה כסף הייתי רוצה להרוויח בחודש אידיאלי? אין לי סכום שאני יכול לנקוב בו. אני רוצה להרוויח יותר ממה ש... לחיות את החיים שאני רוצה לחיות, את הצורת חיים שאני רוצה לעצמי ולמשפחה, ושעדיין יישאר לי עוד נתח מספיק גדול בשביל גם לחסוך או להשקיע או לגלגל קדימה. מה המינימום שאתה חושב שצריך לדבר כזה, מבחינת הסגנון חיים שלך והכל? אז בסדר גודל גם של 30,000, זה, אתה יודע, אנחנו חיים בארצות הברית, אז זה... אצלך בכלל אני יודע שיקר, אני יודע שהמחירים באירוע הם ממש ממש יקרים. יקר, מניח שזה משליך גם הכל. כן, אבל ה-30 זה סכום טוב, אבל זה, כן, שואף ליותר. לפחות בשנים הקרובות, כן, בשנים הקרובות של שאפשר עוד להזיע, אז כן, יותר. יאללה, בהצלחה. תודה. אוריה? אני חושב שעוד... קודם כל, המטרה שלי זה בעצם, כמו שאמרתי, שתדחופתי לעשות את הראשון לבד. עד היום כל מה שעשיתי זה היה, אתה יודע, בעזרת חברות אחרות ואנשים אחרים. אז קודם כל זה לעשות לבד ולעשות את הרווח שלי לבד. עוד 10 שנים אני מאמין ש... שוב, תלוי הרבה אסטרטגיות וזה, אתה יודע, אם אני מלפי מה אני עובד, אבל אני מאמין שעוד 10 שנים אני מתעסק רק בזה, ועוזב את העולם ההייטק כי הלא נגמר. פול טיים נדלן? אני חושב שכן, תמיד נחמד שיהיה עוד שתי רגליים של הכנסה, שתי אפיקים של הכנסה, אבל... אבל גם אם לא פול טיים נדלן, אני חושב שרוב ההסתכרות שלי תבוא מנדלן, אני מקווה. אם אני מסתכל על זה ככה, אתה יודע, אז היום אני מסתכל על כרגע, לשנים הקרובות, כהגדלת הון של פליפים, ועוד 4-5 שנים להתחיל לעשות, כמו שאמרת, תביע הרער הזה, ובעצם להחזיק, אני יודע, 5-6 בתים, שבסך הכל יכניסו לי את $600-$800 לכל אחד, ובעצם להחזיק את זה בצד, ואז יש לך כל, כאילו בלי לעבוד, כל 3-4 שנים, עוד אחד. וככה לגדול ולגדול, עד שזה לגמרי עשה העבודה כשכיר לא רלוונטית. אני לא מסתכל על כמה כסף אני צריך להעביר בכל שצר ואידיאלי, זה נראה לי שאלה שהיא לא רלוונטית, כי מה שנכון היום היא לא נכון לעוד 10 שנים. אבל... לא, לא, לא עוד 10 שנים, היום. כאילו באופן, אם היום הייתי אומר לך, כך הנה זה עבודת החלומות שלך, כמה אתה צריך כאילו לקבל כדי שכל... הרי אנחנו לא... אני לא שואף להיות מיליונר או ביליונר או שום דבר כזה. אני, איך שאני מסתכל על הדברים, אני אומר, אני רוצה לדעת שיש לי איקס כל חודש, כי זה ההוצאות לי פחות או יותר כל חודש, וזה כמה שאני צריך, כי אני יודע שאני רוצה לחיות. אז אני חושב שאם אני אדבר בדולרים, אני חושב שאנחנו מדברים על 15-20, בסדר לי לגמרי.
תקווה, זה כזה 50-60 אלף שקל היום, בחלופה שלנו, נכון? משהו כזה. נכון. אגב, יש מחקר, אני אזכור להביא בשיעור הבא, מראה כזה גרף שמקשר בין כמה כסף אתה מרוויח לכמות האושר שלך. אושר באלף, לא בעין. כאילו כמה זה עושה אותך מאושר. וזו דוגמה מאוד יפה של תמורה פסולית פוחתת, כי כאילו, אם אתה מרוויח שקל, אז כמובן כל שקל נוסף. רואים שהתחלת עם הכלכלה. כן. אבל בערך אחרי 30 אלף, אני חושב שזה היה שווה ערך ל-30 אלף שקל, אז קרמת האושר פחות או יותר נשארת אותו דבר, כאילו אין לזה כמעט השלכה יותר, כי זה לא כל כך משנה לאנשים דברים בחיים שלהם. אבל אוקיי, יפה, תודה אוריה, בוא נעבור לאלי. כן, אז מטרות שלי, כפי שאמרתי, אני לא מגיע מעולם הנדל"ן, גם כמו כולנו זה משהו שנראה נכון גם לטווח הארוך בחיים בכללי, זה משהו שנכון להיכנס אליו יפה שעה אחת קודם. אני קודם כל כאילו רוצה לרכוש את כל הכלים, את הידע, להרגיש בטוח במה שאני עושה. וכן, אני פנוי גם תפיסתית לעשות איזשהו מהלך עכשיו, כי יש גם רצון וגם יכולת, אז עכשיו אני רק צריך את הידע. אוקיי. מבחינת 10 שנים, וואו. אני לא יודע מה עוד שנה, אתה מדבר איתי עוד 10 שנים, אבל... באידיאל. באידיאל? היית החלום שלי, מה שיהיה חלום זה, טייל בעולם, בטח, כזה נדל"ן, כן, מאמין שדברים יעבדו כבר עד אז. וכמה כסף אני צריך להרוויח? אני בחור צנוע יחסית, אז בין 10-20, שזה פסיבי מה שנקרא, זה נראה לי מעולה. אני נשמע טוב. צריכה את ה... תעברי, תגידי שלום. זאת אלכסה. היי. תודה. אוקיי. היה לי תודה. גליה. כן. או גליה או גליה, סליחה, לא... גליה, אז בסדר. אני רגילה גם ככה, גם ככה. המטרות שלי מהתוכנית זה קודם כל כן ללמוד מאלף עתיו, לקבל את כמה שיותר ידע. איפה אני רואה את עצמי בעוד 10 שנים, בוא נגיד ככה, כרגע אנחנו, כל המשפחה נמצאים במה שנקרא באיזושהי צומת, אז אנחנו לא יודעים אם אנחנו בעוד שנה נהיה בארצות הברית או לא. אז מפה... איפה את בארצות הברית? לא הבנתי שאת בארצות הברית. לא, אנחנו כרגע בארץ, בישראל. אוקיי. וכרגע נמצאים בצומת אם אנחנו נעבור לארצות הברית או לא. מה עומד מנגד לנגד? אזרחות. כאילו גרין קארד יותר נכון, ואז אזרחות, אנחנו בתהליך. אוקיי, משהו לקבל גרין קארד? כן, דרך בן של בעלי, ואז כמשפחה כמובן אנחנו נעבור לשם. אבל מכיוון שאני מפרנסת יחידה, אז גם בשבילי זה גם צומת מאוד עיקרית בדרך, שאני צריכה גם לחשוב, כאן יש לי קביעות, כאן יש לי משהו שהוא קבוע ובטוח, ולא משנה מה, ולעבור זה לקחת סיכון, מבחינתי. אז איפה אני רואה את עצמי בעוד 10 שנים, בוא נעבור את השנה, ואז אני אגיד. זה בדיוק הצומת שלנו. וכמה כסף אני צריכה להרוויח, אז זה גם תלוי איפה אנחנו נהיה. אם זה בארץ,
אז כמו שאמרנו, זה 50-60 אלף. אם זה בארצות הברית, אז זה גם באזור איפה שאנחנו נגעו, תלוי. כן, מאוד תלוי. כבר היינו כמה פעמים וזה, ואז ראיתי כמה אזורים שונים וכמה כסף דאוש בכל אחד ואחד. זה מטורף, כאילו זה פשוט מדינות, זה ממש אשכרה מדינות שונות. בדיוק, אז זה לא פחות מ-30 אלף בממוצע, מה שנקרא. תודה, גליה, אושר. אתה האחרון חביב. אז עכשיו יש לנו גם דיבוי בטלפון. כשנכנסתי לתוכנית הזאת, אמרתי לעצמי שאני, במהלך התוכנית, אני חייב לרכוש נכס ולעשות פליפ. זו המטרה שלי מהתוכנית, זו אחת המטרות הגדולות שלי מהתוכנית. כמובן שמעבר למטרה הזאת, זה גם לרכוש כלים וגם לרכוש ידע, ולהיכנס למים העמוקים, כי לדעתי העשייה היא יותר חשובה מהתיאוריה, הפרקטיקה יותר חשובה מזה. דרך הפרקטיקה אני עומד הרבה יותר מהר. אני רוצה לעשות טעויות, אבל גם לדעת שהן יהיו מזעריות וקטנות. וגם אני רוצה לרכוש עוד חברים לחיים, וגם לשתף אתם פעולה, ואני מקווה שזה גם יהיה איתכם, לא פוסל שום דבר, אני ראש מאוד פתוח. אהבתי. אהבתי מאוד, בעיקר שאמרת ש... אתה מוכן, יודע שצריך להפסיד כסף, ו... אבל אתה רוצה שזה יהיה מינימלי. כי זה ממש הגישה. כולנו מפסידים כסף, וכולנו נפסיד כסף. בנדלן, וככל שמשתחררים מההבנה שכאילו, זה צריך להפסיד כל עוד בסוף מרוויחים, ולוקחים את זה יותר בקלות, זה משנה המון. בכלל, אני אדבר איתכם לא מעט בתוכנית על... לא רק על האספקטים הכללים של נדלן וללמד אתכם איך לחשב שווי של בית או דברים בסגנון, אלא גם ממש יש איזשהו, ותכחו לי אם אני אומר משהו שהוא קצת פוגע, אבל יש איזה משהו בגישה הישראלית שלנו בתור ישראלים, שקצת מקשה על העבודה פה בארצות הברית, ואני מקווה שחלק מהדברים שאני אוכל לעבור איתכם פה, אני אצליח להעביר את זה. אני בטוח שמי שעובד בארצות הברית מכיר את זה, אבל אני חושב שהשינוי תפיסה הזה להבין שיש לנו יתרונות מאוד גדולים בתור ישראלים שאנחנו יכולים להביא לידי ביטוי בעולם של הנדל"ן, אבל יש גם המון דברים שאנחנו צריכים ללמוד על איך להתנהג ואיך להתנהל עם אנשים בעיקר, שיכולים לעזור, אולי לא בטווח הקצר, אבל מאוד בטווח הארוך. אז זה גם ככה משהו שאני אדבר עליו שהוא קצת מעבר לנדל"ן. אחלה עושר, ומה, אני מחכה לשמוע את התשובות לך על 2 ו-3. כן, תראה, כל החיים שלי לימדו אותי לעשות מה שהחברה עושה, זה מה שלימדו אותי, אם זה ללכת לבית ספר, אז שם צריך לעשות בגרות מלאה, ללכת לצבא, ואחרי זה תואר, ואחרי זה להיות באיזושהי תבנית, והבנתי לאחרונה, שזה לא מה שמתאים לי. נמאס לי כבר, נמאס לי ללכת ל-20-30 רעיונות עבודה, ושיפסלו אותי בגלל המגבלה שלי. אפילו שהם לא מכירים אותי, הם לא יודעים מה הפוטנציאל שלי. נמאס לי להיות תלוי בחברה עצמה. הפעם הגעתי לשלב שאני רוצה להיות הבוס של עצמי. אז בעוד 10 שנים, אתה שואל אותי, תראה, אני חושב שאני עדיין צעיר, אני בן 32. נכון, קודם אמרתי 42, זה תיקון. אני לא חושב שעוד 10 שנים אני בפנסיה, גם אני אעבוד טוב. אני ממשיך לצפות בעוד 10 שנים אני מצפה מעצמי להמשיך לעבוד, להמשיך להתעסק בהשקעות, גם להתעסק ביזמות, להיות הבוס של עצמי. וגם ליהנות ממה שאני עושה. זהו, זה הסוף לתשובה השנייה. ואם אנחנו מתייחסים לשאלה השלישית, לא, אין לי סכום מוגדר. כאילו מצידי, כמה שיותר, כמה שיותר. לא שם לזה גבול. אי אפשר לדעת מה יהיה בעוד 10 שנים, כמה כסף נצטרך בשביל לחיות,
יוקר המחיה ממשיך לעלות, האינפלציה עובדת, אז אני לא יודע להגיד בדיוק מה הסכום עכשיו. אבל היום, אני חושב ש50,000 שקלים זה מצוין, זה ההכנסה פסיבית של 50 שקלים, זה יהיה מצוין עבור. עוד 10 שנים אני לא יודע אם זה שווה, אבל אני רוצה כמה שווה. יפה. אני, אחת הסיבות ששמתי את השאלה הזאת, ואני מבין שהיא שאלה שקשה לענות עליה, וקצת אולי לפעמים מוזר להסתכל עליה, אבל אני מאוד אוהב לייצר את המטרות שלי לפי מה שאני רואה בעתיד. אני כאילו, יש לי איזה מטרת על, איזה ירח שאני מנסה להגיע אליו, ואחרי שיש לי את המטרה שלי, אני מזה גוזר אחורה, ובונה את התוכניות שלי. זה למה אני למדתי את זה ממישהו מכם פעם קרא את הספר, 4 שעות עבודה בשבוע, ברח לי השם של טים פריס, קוראים לסופר, והוא... אני התחלתי והפסקתי באמצע. אוקיי. אז לדעתי זה משם, אם אני לא טועה. קטע הזה של כזה להתחיל לייצר לעצמך, כדי בסוף להבין כמה אתם צריכים להרוויח. כי אם אתם יודעים שאתם רוצים להרוויח 50,000 שקל בחודש, אז כמה נכסים זה מה שאתם צריכים להחזיק. כמה עסקאות אתם צריכים לעשות כדי להגיע לשם. וזה מה שאני כאילו אומר, כי ברגע שאתה עכשיו יודע, אוקיי, המטרה שלי בחיים היא להגיע עכשיו ל-20 בתים, וזה, אז it makes it much more feasible, הרבה יותר ממשי לדעתי. וזה למה אני אוהב את השאלה הזאת. Alright, טוב, אז תודה אושר, ובואו נתקדם. אוקיי, אז בואו עכשיו אנחנו תכף נכנסים למפגש הראשון, המפגשים הבאים לא יהיה להם את כל ההקדמה שהייתה לנו היום, זה היה פעם ראשונה. המטרה בעצם של המפגש הזה, זה שאנחנו נדבר על מציאת אזורים באופן כללי ועל סוגי עסקאות, והמטרה שבשבילכם זה להסתכל ולבחור לקראת המפגש הבא, איזה אזור מעניין אתכם? איזה אזור בארצות הברית? זה יכול להיות שכונה ספציפית, זה יכול להיות עיר, זה יכול להיות מדינה, לא משנה. תבחרו אזור שבו אתם תתמקדו, ועליו תתרגלו את כל העבודה שעכשיו נעשה. זה לא משנה בכלל אם בסוף אתם לא תעבדו באזור הזה או לא תשקיעו בו. המטרה היא פשוט שיהיה לכם משהו אישי שלכם, כשאתם עכשיו תתרגלו את העבודה ואתם תלמדו, תוכלו ליישם את הפרקטיקה על האזור שלכם באופן עצמני. אני בכוונה נותן אזור, אני יעבור, אני אתן דוגמאות מהחיים שלי, מהעסקאות שאני עושה, אבל בכוונה אני רוצה שאתם תבחרו אזור ספציפי שלכם, שהוא לא אני, שהוא לא האזור שלי, כדי שתוכלו באמת לראות איך אתם מתקדמים ומה אתם עושים כדי למצוא את העסקאות, לנתח אותם ועוד דברים שאנחנו נדבר עליהם בהמשך. מטרה שנייה, אז אמרנו, מטרה ראשונה, לבחור אזור. אפשר גם שתיים. והמטרה השנייה שאנחנו מדבר על סוגי עסקאות, זה בעצם לבחור סוג השקעה שאתם עכשיו רוצים להתמקד בו, וסוג השקעה שאולי בעתיד תרצו לעבוד עליו. תוך העניין, אני עכשיו בעיקר משקיע בנכסים יחסית קטנים של עד 4 יחידות, אז זה הסוג השקעה שאני כרגע מתעסק בו, אבל אני מאוד מאוד רוצה בעתיד להיכנס לתחומים של עסקאות שהרבה יותר גדולות, כלומר, נכסים שיש להם 80, 100, 150 יחידות, משהו מסיבי, ולשם אני שואף. שוב, אני לא שואל אתכם את זה עכשיו, אני קצת רוצה יותר שכאילו כל אחד ייקח את זה כסוג של שיעורי בית ויחשוב. ונעבור על זה, נדבר על זה מפגש הבא. ניר, שאלה זריזה? בכיף. את כל מה שאנחנו נעבור היום, ובכלל את המצגת, יהיה לנו אחרי זה גישה לזה, או שאתה אמרתי לרשום? יהיה לכם גישה להכל. אני חושב שגם את הוידאו של השיעור אתם תקבלו באיזשהו שלב, זה פשוט לוקח כמה ימים, כי לא יודע בדיוק מה עושים שם עם זה, אבל את כל המצגת הזאת יהיה לכם גישה, כל דבר שאני אעבור עליו בשיעור יהיה לכם גישה. לא תוכלו לחזור לזה אחר כך, וזה שלכם. עוד איזה שאלות משהו? תודה. אז חלק ראשון, בחירת אזור.
אז אחד הדברים שכאילו חשוב להבין שאזור זה יכול להיות כמה דברים, זה יכול להיות המדינה, זה יכול להיות ארץ, אם אנחנו לא מדברים על ארצות הברית, זה יכול להיות הקאונטי, וזה יכול גם לרדת יותר לרזולוציות של שכונה, זיפ קוד, עיר, ועד שאנחנו יורדים לרזולוציה הכי ספציפית שהיא הנכס שלנו. מכירים את המשפט הזה, location, location, location? שמעתם את זה פעם בנדל"ן? מישהו מכם שמע? זה... משפט בן פורסם, אני רק לפני כמה שנים למדתי, תמיד אומרים נדל"ן, אז מה זה נדל"ן? location, location, location. לא סתם חוזרים על זה שלוש פעמים, באמת המטרה היא להגיד, קודם כל זה מדובר ברמת האזור הכללי, נתונים שהם מאוד מאוד מקרו, נגיד טקסס לצורך העניין, זה נתון מאוד מקרו, מאוד גדול, אני יודע שטקסס זה מדינה שהרבה עוברים אליה, אני יודע שיש פה נתונים טובים, שיש פה מזג אוויר סבבה, נתונים מקרו. זה יכול לעזור לי לכוון אותי, אבל זה לא אומר שום דבר על סוג העסקה שבסופו של דבר אני אגיע אליה. זה רק אומר על הטוב של האזור באופן כללי. הנקודה הבאה שמסתכלים עליה זה מה יש בסביבת האזור, מה יש ליד הנכס. זה עדיין, אנחנו מדברים על נתונים שהם יותר מקרו, אבל מה בעצם הדברים שדוחפים את הנכס הזה שיהיה לו הצלחה, אם הוא ליד אוניברסיטה, אם הוא ליד בית חולים, האם יש שם איזה מוקד תעסוקה מאוד גדול, כמו צבא, דברים שבסופו של דבר יתרמו לנכס מסביב, עד הרזולוציה השלישית, שזה בעצם הנכס הספציפי. שלושת הדברים האלו חשובים בהבנה של העסקה. כי יכול להיות, בפועל, יכול להיות לי אזור פח, שכונה פח, אבל עסקה מדהימה, כי קניתי אותה בכל כך זול, שיצא לי טוב. ויכול להיות לי גם בדיוק ההפך, אזור מדהים, שכונה מדהימה, אבל העסקה שעשיתי לא עסקה טובה. כי בסופו של דבר זה יהיה תלוי בכמה תקנו את העסקה, זה בסופו של דבר המקום שאתם מרוויחים הכי הרבה כסף, בקנייה, שמה עושים את הרווח שלנו. כי אם אתה לא קונה טוב, אתה נכנס למרוץ נגד הזרם. וזה למה חשוב להבין את כל האלמנטים האלה, כמובן שאנחנו רוצים שכולם יהיו טובים, אבל אם לא כולם טובים, אנחנו פשוט צריכים להבין מה ההשלכות של זה, ולאיפה זה מביא אותנו. אז אני קצת רוצה להראות לכם, ושמזכיר, יהיה גישה לעקוב. רגע, אני אגב, בלי פה את... אוקיי. אז... גם שתראו כאילו איך זה נראה במפס, וזה גם נתונים שחשוב להכיר, כי הרבה פעמים יהיה לנו, אנחנו נסתכל על טבלה, לא, עכשיו תנסו לבחור מקום, צורך העניין, נראה לכם איזו שיטה דרך זילו, איך אפשר לראות איזה אזורים כאילו נחשבים יותר ונחשבים פחות, והם תמיד יהיו מחולקים לפי הדברים שפתחתי, אז נגיד, עכשיו אני מראה לכם סתם דוגמה של זיפ קוד שבו אני גר. Okay, אז זה נותן לנו את כל האזור הזה. יש מצב שעכשיו התחילו לעשות ריסרצ' האינפורמציה שתקבלו היא פר הזיפ קוד. אז זה פשוט נראה משהו, זה פשוט נתונים שאני רוצה שתבין. Farmers Branch זה שם של שכונה. אז זה לא מחוז, זה לא עיר, זה שכונה בתוך עיר, זה שכונה בתוך דאלס. שזה גם לפעמים אתם תראו כאילו חלוקה לפי שכונות. עיר זה עיר, מן הסתם, מחוז זה הבא הכי גדול, והכי גדול אחריו זה בעצם המדינה. סתם, הטבלה הזאת היא שנה והיא לא רלוונטית, אבל מה שאני תכף יראה לכם זה בעצם, פה זה נגיד סוגי אזורים של, שחיפשתי כאילו איפה הצפי למצוא הכי הרבה עלייה בשנה הקרובה. כלומר, איפה הנתונים של האזור מראים לנו שבאופן ממוצע תהיה את העלייה הכי גדולה
לכל האזור. וכמו שאתם רואים, יש פה חלוקה לפי, פה זה נותן לי את הזיפ קוד, וזה אומר לי בזיפ קוד של 43211 במדינת אוהיו, בפרנקלין קאונטי, בעיר קולומבוס, הצפי לעלייה בשנה הקרובה הוא 10.15%. בשכונה במידברוק ויליג' באריזונה, בעיר שנקראת גילברט, יש גם עלייה של 10.15%, או צפויה עלייה של 10.15%. אז אתם פשוט רציתי להראות לכם את החלוקה של המקומות השונים כדי שתבינו מה זה אומר. ושתתחילו לחפש את האזור שלכם, תוכלו להבין על מה אתם מתמקדים. אוקיי, אז איפה באמת אנחנו מתחילים? אז קודם כל, הצורה הכי בנאלית והדרך הכי טובה להתחיל לדעתי זה כמה חיפושים בגוגל. תסתכלו, כנסו לגוגל, או מנוע חיפוש אחר, ותתחילו להסתכל. כמובן שמלא פה דברים ממומנים, ויש פה תמיד אינטרסים של אנשים שרוצים לפרסם דברים, גם אם זה לא ממומן, גם אם לא מראים לכם שזה ממומן. אז צריך לקחת הכל בערבון מוגבל, ושוב, זה נתונים מאוד כלליים עדיין, אבל אני, כשהתחלתי לחפש מקומות להשקיע, ככה התחלתי. התחלתי לחפש מקומות שהם נפוצים יותר, ידועים, שיש עליהם הרבה אינפורמציה שאני יודע כאילו מה הולך לקרות שם, וככה באמת התקדמתי, ואני מציע לכם, כשאתם עכשיו בוחרים אזור, להתחיל עם זה. עכשיו, חשוב לזכור שזה מידע כללי, כמו שאמרתי, הרבה דברים שתקבלו בתוצאות חיפוש, מישהו שילם על זה, בצורה כזאת או אחרת. אז המידע לא תמיד רלוונטי ומדויק. אם המידע שאתם רוצים מופיע בכמה מקומות מקורות שונים, ככה זה מתחיל להיות, אתם מתחילים לקבל יותר נאמנות כלפיו. ועוד דבר, לשים לב שאתם עושים אינפורמציה של עדכנית באופן יחסי, נגיד, סתם דוגמה, זה נגיד משהו שכתבתי לפני שנתיים, אז אני לא יודע אם עדיין הרשימות פה רלוונטיות. אז גם כשאתם עושים את החיפוש, לשים לב שאתם נכנסים לפילטר, ומחפשים מידע שהוא יחסית חדש, שלא יותר משנה חיפוש. וכמו שאמרתי בהתחלה, לקחת תוצאות בערבון מוגבל, רק השלב הראשון. כלומר, רק התחלנו להגיע, רק התחלנו להיכנס, אנחנו רק בוחרים אזור, שלא בטוח שאחר כך תישארו אותו או לא, זה פשוט אזור שיעזור לכם לתרגל, עדיף שזה כן יהיה אזור שאתם מכוונים אליו. מה, לא שומע? מישהו שאל משהו? לא שמעתי. אוקיי, אז זה מה שרציתי להראות לכם. אני נורא הייתי להסתכל על הקטע של האזורים לפי הזילו דאטאבייס. הסיבה היא שיש לזילו המון אינפורמציה. אני לא אמין. מה? כמה זילו אמין? תלוי איך אתה מסתכל על הנתונים ואיך אתה קורא אותם. אתה לא יכול לקרוא את הנתונים של זילו כמתמטיקה. אתה צריך להסתכל על זה יותר כהמלצות, וכדי לקבל תחומים והבנות. לא תהיה לך שום תשובה ספציפית בזילו. הרבה אנשים מסתכלים על זילו כדי לקבל הערכת שווי של נכס ספציפי. אני חושב שזה טעות, זה לא מפריע להסתכל על המידע הזה, אבל בסוף צריך להבין ש... איך הם מגיעים להערכות האלה? הם עושים שכלול של כל הנתונים שיש להם, ויש להם המון, ולפי הנכסים שנמצאים באזור, הם נותנים איזושהי הערכת שווי של הנכס שעליו אתם מסתכלים. הבעיה היא שאין לזה לא שום אינפורמציה לגבי רמת הנכס, מה קורה בתוך הנכס. הם יודעים שזה נכס של 1,000 סקוור פוט, ולהערכתם, בגלל שבאזור יש נכסים אחרים של 1,000 סקוור פוט, אז הם יודעים להעריך שזה פחות או יותר דומה למחירים של הנכסים האחרים. אבל אין כמעט התייחסות לרמה עצמה של הנכס וכמה עבודה צריך להשקיע, והאם באמת היום במצב הנוכחי של הנכס הוא באמת שווה ככה. באמת שווה את המספר שכתוב לכם בזילו. אז להסתמך על מחיר... סליחה שאני אופר לך אותם, אחי. זילו שואב את המידע שלו מה-MLS הזה, או שזה... כן. או שזה אני פשוט מעדכן כי אני בעל הבית. לא, הם שואבים את כל המידע שלהם מה-MLS, אתה יכול לחלוק על המידע ולהגיד, נגיד אני, כשאני עכשיו מעלה בתים להשכרה, הרבה פעמים מה שקורה לי, קניתי את הבית, הוא היה
במצב X, שם אותו, לא יודע, בזילו בערכה לפי מחיר ממוצע, אבל אני כבר עכשיו שיפצתי אותו, ואני יודע שעכשיו הוא שווה יותר, למרות שאף אחד אחר לא יודע את זה. אז יש לך בתור בעל בית את היכולת להדכן את זה בעצמך. אבל בגדול הם לוקחים את כל המידע שלהם מה-MLS, כל נכס שעולה לשוק מספק להם אינפורמציה, ואם כל הנכסים שלא עלו לשוק, זה הנכסים שהם עושים על מערכות לפי נכסים אחרים. אנחנו ניכנס לזה, נראה איך מחשים שווי נכס, איך מגיעים לזה, אבל אנחנו עוד לא שם, כרגע אני יותר מדבר על זילו דאטאבייס כאינפורמציה על אזור, לא על נכס ספציפי. וכאינפורמציה על אזור, אני מאוד מסתמך עליהם, שוב, כי יש להם המון המון אינפורמציה, הם כאילו מחוברים לכל נכס, כמעט בכל מדינה, אז זה כמויות היסטריות של אינפורמציה, ולפי זה הם מביאים את הנתונים. שוב, זה לא מדע מדויק, מה שאני בעיקר אוהב להסתכל בדאטאבייס, זה לראות כאילו צפי צמיחה, הצפי צמיחה שלהם בדרך כלל מבוסס על הגירות, על הגירה חיובית, על זה שיש low inventory, או high inventory, ולפי זה כאילו קובעים את המחירים, פחות או יותר, סליחה, לא את המחירים, את הצפי לעלייה, כמו שראינו פה, זה בעצם מהזילו דאטאבייס. ניר, במשפט MLS, תוכל להסביר? כן, אני אגיע לזה, MLS זה, שכחתי את הראשי תיבות של מה זה, משהו, ליסטינג, MLS, ליסטינג, whatever, תכף נסתכל, אבל בגדול זה המקום שמשמש את כל הסוכני נדלן, את כל הברוקרים, וכל סוכן אדם או ברוקר בדרך כלל משתמש ב-MLS להעלות את הנכס שלו ולהתקן אותו למחירה. אז כל האינפורמציה שנמצאת שם, זה בעצם אינפורמציה שיש בדרך כלל רק לסוכני נדל"ן. יש כל מיני אתרים וכל מיני פלטפורמות שכאילו שואבות את המידע משם. זה בגדול ההקשר שדיברנו עליו על ה-MLS, אנחנו ניכנס לזה קצת יותר בהמשך. סבבה? אז כמו שאמרתי, לקחת ברבון מוגבל, כמות הנתונים ממה שאנחנו בעצם אוהבים, אז שוב, להסתכל על נכסים ספציפיים, אנחנו עוד מעט נדבר על זה בעתיד, אבל זה לא המטרה פה, המטרה פה היא יותר להשתמש בזה כמקרו, כנתון מקרו. עכשיו בואו נראה איך עושים את זה. בעיקרון, יהיה לכם פה קישור, אבל אם אתם רוצים לראות אחר כך, זה נכנסים לזילו הרגיל, ופה למטה יש כזה ריסרצ' וזה מה שמביא אותנו לפה. זה בעצם נותן לנו איזשהו value index, ומה הציפיות, יש פה המון נתונים, אני לא אכנס לכולם, אני אכנס למה שלדעתי רלוונטי לנו בשלב הזה, שזה בעצם home value forecast. אתם יכולים פה טיפה לראות אם אתם רוצים, אתם יכולים, אפשר לעבור פה ונעבור על זה עוד מעט כשניכנס קצת למחירי בתים, אבל דבר שנתון שמעניין להסתכל עליו זה המחירי בתים בכל ארצות הברית לאורך השנים. אז זו טבלה מאוד מעניינת. וכל מיני נתונים על מה קורה לנתונים, לסוגים שונים של נכסים לאורך זמן. אז אפשר לראות. אני מניח שאם נלך נגיד ל-1950 ונחפש 5 bedroom, אז יהיה לנו מעט מאוד, וככל שהשנים מתקדמות, הרואים שהבתים מגדלים, וקיצר, יש כל מיני אינפורמציה, סליחה אם אני מוסיף פה דברים שהם קצת פחות רלוונטיים, אבל מה שאנחנו הסתכלנו עליו עכשיו, וגם נתון שאני חושב שאני צריך להשתמש בו כדי לבחור את האזור שלכם, זה Zillow Home Forecast, All Value Forecast, כאילו כמה האזור הזה צפוי לגדול בשנה הקרובה. עכשיו, להוריד את זה והכל, אני לא אעשה את זה עכשיו, כי זה ייקח לי קצת זמן, נראה לי שהכנתי את זה מראש. אז זה כאילו הדוגמה, זה לא מעודכן פה, אבל סתם שתראו את זה, מה שאמרתי לכם, שאפשר לראות מחירי בתים לאורך השנים, זה יש לנו פה מ-96, וזה בעצם מגיע לנו, דעתי, עד היום, עד 2020, ונגיד כל משהו שאני אוהב להראות,
נגיד אחד הסיבות שבחרתי טקסס, כשהשקעתי, דבר שנורא אהבתי שהסתכלתי, זה ראיתי את המחירי בתים לאורך השנים, ואני רואה שהיו עליות כאילו קטנות יחסית, אבל מה שהכי אהבתי לראות זה שב-2008 שהיה משבר, הוא כמעט ולא השפיע על טקסס. ותכף אני אראה לכם מה קורה נגיד בלוס אנג'לס, שתבינו איזה השפעה הייתה. זה אחד הסיבות שמשכו אותי לפה. אז נגיד אתם רואים אחרי מוצא של בתים פה, זה 126,000, זה עולה כזה ממש בקטנה, ואנחנו מגיעים ל-2008, ופה בעצם המחירים אמורים להתחיל קצת לרדת, והם טיפה יורדים, אבל אנחנו מדברים על אחוז יחסית קטן. זה כאילו ממוצע המחירים בכל טקסס? כן, כן. וכאילו מתי הם התחילו שוב לעלות. אז היה ירידה קטנה ב-2008, אבל לא משמעותית. אנחנו כל הזמן באזור ה-120,000 לנכס, זה הגיע בסיס ל-127 לפני 2008, ואז זה ירד, פה ב-2011-2012 אנחנו רואים שזה קצת פחות מ-120, עד שזה חוזר חזרה ל-120 באזור 2013, וממשיך לעלות מאז. זה לנכסים ספציפיים או שלושה? לא, זה region, ויש פה, זה רק לפי מדינות. נותן לנו פה כאילו מחיר ממוצע לפי מדינות. מחירים. שלום. שלום של מחירים. כן. 2012, אבל נגיד, תראה מה קרה, איפה המחירים היו לפני 2008. תראה, כאילו 2007, 460,000, ופה זה מתחיל לרדת. אריזונה יקרה. אריזונה יקרה, כן. זה כל המקומות שבווסט קוסט שקרובים לקליפורניה גם נחשבים יקרים יותר. ושוב, זה גם לא, זה פחות, זה מעודכן לפני איזה שנתיים, אלא לפני איזה שנה הטבלה הזאת. אבל שוב, הנקודה היא להראות כאילו שב-2008 היה את המשבר, תראו איך המחירים צנחו. כאילו עד לאן הם ירדו. הם הגיעו עד ל-299, כאילו קצת פחות מ-300. שבסיס שלהם, הם היו פה כמעט ב-500,000. אנחנו ב-489. מטורף כאילו. עכשיו, איזה עוד נתון רציתי להראות לכם, שלדעתי רלוונטי? לא זוכר עכשיו. עוד משהו שרציתי להראות לכם. ברח לי מהראש. אז זה ככה להבין מה האזור, מה קורה שם. אומרים שנדלן תמיד עולה בכל מקום, זה לא נכון. יש מקומות שהוא לא כזה עולה. ויש לכם פה מספיק אינפורמציה כדי להסתכל ולבדוק ולראות. אנחנו ניכנס שוב בהמשך של הקורס לנקודות קצת יותר, אבל זה רק בשביל להתחיל. אוקיי? זה היה לגבי המחירים הממוצעים של בתים בכל המדינות בארצות הברית. בסדר, רציתי לראות לכם את ההשוואה בין המדינות, מה הוביל אותי לטקסס. הייתי בקליפורניה, וכמה זה הקל לראות, אוקיי, בטקסס כנראה שלא היה משבר. ככה ניתחתי את זה. אני לא באמת יודע להגיד אם זה נכון, אני לא מנבא עתידות ואין לי מושג. גם אף אחד לא יודע ש-2008 יגיע, חוץ מאיזה כמה גאונים שיש בסרט הזה, אני לא זוכר. זה ביג שור. אבל משבר זה משהו שמאוד קשה לנבא. אני כשקניתי את הבית הראשון שלי ב-2016, אמרו לי, אל תקנה עוד שנייה עם משבר. ומזל שקניתי. זה נדלן, יש סייקלים, וזה משהו שמאוד קשה לחזות, אבל יש נתונים שעוזרים לנו להבין את זה, וסביר מאוד שבמקומות שיש הגירה חיובית, לא רק שלא יהיה משבר, לי, בתור, וזה דעה שלי, קשה לי לראות ירידות מחירים במקומות שיש להם ביקוש גבוה למגורים. כשיש הגירה חיובית כל הזמן, שאנשים עוברים לאזור כל הזמן, מאוד קשה למחירים לרדת. וזה למה אתם יכולים להסתכל, כאילו תראו על כל האזורים ב-2008 שלא נפלו. ואני בתור מישהו שנכנסתי לעולם הנדלן ולא ידעתי הרבה, אני הייתי בטוח חד משמעית שב-2008 כל הנדלן בארצות הברית קרס. ככה, זה הסיפור שאני מכיר. וזה לא נכון. כל אזור הוא ספציפי, לכל אזור יש את
את הסוג מסוים של ההשקעות ואיך שהדברים עובדים. אז כל אזור הוא מאוד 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 שונה. אפשר הערת אגב, ראיתי, כאילו שמעתי שגם עכשיו יש הגירה חיובית כאילו ועליות מחירים בערי החוף כזה, זה מיאמי, אורלנדו כזה סטייל וקליפורניה, כאילו שאנשים דווקא עוברים לשם כי יש להם יותר, יותר זמן אולי, עובדים מהבית, לא יודע מה. אז זה מאוד תלוי איפה, יש מיליון מקומות של חוף, קליפורניה באופן ספציפי עכשיו סובלת מהגירה שלילית, אבל עדיין יש שם עליות מחירים. איך מסבירים את זה? השוק קצת משוגע עכשיו, בגלל העובדה שאף אחד בעצם לא עובד, הריביות נמוכות מאוד, כאילו אני חושב שהן בסיים של כל הזמנים מבחינת כמה שהן נמוכות, ואנשים מקבלים כסף כל שבוע, עם הסטימילס צ'ק. אז אנשים עדיין מתנהגים כאילו יש להם הרבה כסף, למרות שלא לכולם יש, זה לדעתי ימשיך, העליות מחירים האלה ימשיכו לדעתי לפחות עוד שנה, ואם נתחיל לראות ירידות, זה יהיה במקומות המאוד יקרים שכבר רואים בהם קצת פגיעה בסחירות, או במרות ניו יורק ידוע, כאילו, מאוד בעייתית עכשיו, מקומות גם כמו סן פרנסיסקו, אליי גם, יש המון הגירה שלילית, אבל אני דווקא רואה שם עדיין עליות מחירים, אבל זה לא אומר שלא יש שם ירידות בסופו של דבר. הקורונה מה שיצרה הוא אפקט מעניין, שהרבה אנשים התחילו לצאת החוצה מהמרכזי הערים, ולקנות בפרברים, במקומות יותר מרוחקים, כי כמו שאמרת אפשר לעבוד מרחוק, אז אין כל כך, אין את אותו צורך לגור קרוב למקום עבודה ולגור במרכז העיר כמו שהיה לפני זה. וזה לדעתי מגמה שתימשך. ושוב, לדעתי, אני מעריך, ואני לא באמת יודע, אבל הדברים שאיך שהם זזים, ומה שאני רואה במה שאנשים מחפשים, ואיך הם רוצים עכשיו לגור, people want more value for money, אז הם רוצים לשלם פחות ולקבל יותר, שזה אומר לצאת למקומות כמו קליפורניה, או אם אתה בתוך קליפורניה, אז לצאת מהמרכז עיר ולעבור למקומות שהם יותר זולים. אבל זה קורה בכל מיני לבלים, כאילו בין אלה שעוברים מהמרכז עיר לפרברים של אותו אזור, הם בכלל עוברים למדינה אחרת. מיאמי, כן, זה אזור שהוא יחסית לזה שהיא עיר חוף, אם אתה משווה אותה נגיד ללוס אנג'לס, היא הרבה הרבה יותר זולה, אז אני גם יודע שהרבה אנשים גם מניו יורק עוברים לשם, בעיקר, כרגע בארצות הברית מה שקורה זה שכל הסאנבלט, כל המדינות, כן, בדיוק, כי כבר אין את הצורך לגור, עכשיו שהעבודה הרימוט נהייתה הרבה יותר מקובלת, כנראה המון חברות יפסיקו להביא את העובדים שלהם לתוך המשרד, לפחות לא בכמות שהם הביאו אותו מקודם, זה ייצור הרבה, ייצור שוק חדש לגמרי, כי יהיה דברים שפתאום לא יהיה להם ביקוש, או מיני משרדים, ושוב, לגור במקומות מאוד צפופים, אז מאוד מעניין לראות איך זה ישפיע על השוק, אבל שוב, אני חוזר אחורה ואני אומר, זה כל כך שונה בכל מקום, מה שקורה בסן פרנסיסקו, אין לו שום קשר למה שקורה בטקסס או בפורט וורת', כאילו זה עולמות שונים לגמרי, וזה למה שאנחנו מדברים על כל הערכות האלה, אנחנו צריכים להיכנס לרמה יותר ספציפית, ולא רק להגיד ארצות הברית, כי זה מאוד מאוד שונה. סבבה? עוד דבר אחד, כאילו, אם כבר דיברנו על ה-average value, אמרת שהטבלה שם היא שייכת כאילו בערך של שנה שעברה, לפני שנתיים, אז לפני המשבר, וכאילו נראה לי, אני לא יודע, שוב פעם, יש דברים שאולי הם תמיד היו ותמיד יהיו, אבל כאילו שיש לזה השפעה. עוד פעם, תשאל אותי עוד פעם, לא הבנתי. שתהיה לזה השפעה על בחירת האזור שלנו. למה תהיה השפעה? לתקופה הנוכחית. כן, ברור. זה למה אני נגיד לא הייתי משקיע בניו יורק, או בקליפורניה, בתקופה הזאת. יש שם הגירה שלילית, ואני לא רואה סיבה לאנשים להמשיך לגור שם
הכמויות שהם גרו לפני זה. לדעתי זה מאוד ישפיע על המקומות הספציפיים האלה. אבל מקומות שיש להם הגירה חיובית, שעכשיו אנשים, תגיד איפה שאני גר, לפי לא מעט מחקרים, צפויים להגיע לאזור הזה בעשר שנים הקרובות עוד מיליון איש. כרגע יש רק באזור הזה מיליון וקצת. כאילו זה הכפלה כאילו של כמות האנשים, אז מן הסתם תהיה לזה השלכה על המחירי דיור. אבל זה השערות, זה הכל השערות. אני לא יכול לדעת איזה משברים יהיו עכשיו ומה יקרה שהסטימילס צ'ק ייגמר. אי אפשר לדעת. מקווים לטוב, משקיעים בצורה שהיא כאילו מאוזנת, אנחנו נגיע לזה. אני אוהב, זה למה אני כאילו, שאתה משקיע, אתה צריך להבין, יש כמה אפיקים שבהם אתה מרוויח כסף. האפיק הראשון זה השכירות. האפיק השני זה בעצם אם אתה מוכר את הבית. והאפיק השלישי זה עליית ערך. ולאורך הזמן, כלומר משהו שאין לך השפעה עליו. ואנחנו רוצים להיות במצב טוב עם כולם, עם שלושת האפיקים האלה, על כל צרה שלא תהיה, ואתה תראה במהלך הדרך שתעבוד על נכסים, ותראה, תתחיל להבין למה יש נכסים שנגיד, התשואה שלהם על שכירות מדהימה, כאילו מספר מפוצץ ביחס למה שיש בשוק, אבל פתאום שאתה מסתכל על הצפי לעליית ערך, אפס. למה זה קורה. אז צריך להבין את שלושת האלמנטים, שלושת הרבדים, ולהתייחס לשלושתם. עליית ערך זה מרכיב אחד מהם, ולדעתי הוא הכי פחות חשוב. אבל זה כן משהו שעוזר לך לבחור את המקום שבו אתה רוצה להתקדם. Make sense? אז חזרה לדייטאבייס, אז זה נגיד עוד נתונים שהוצאתי מהדייטאבייס, וזה פשוט נתן לי פה טבלה עם מאות נתונים, אלפי נתונים, על כל מקום ומה הצפי גדילה, לפי, הם נותנים פה בעצם הכל, כאילו יש, הם מתמקדים, יכולים להתמקד בקאונטי, הם יכולים להתמקד בזיפ קוד, הם יכולים להתמקד באזור כולו, אז לצורך העניין, שוב, זה לא מעודכן, אז הייתי מציע לכם להיכנס לפה ולהוציא את הטבלה הזאת עוד פעם, שזה זאתי, Zillow Home Value Forecast, ולהוריד ולסדר את הנתונים, זה פשוט לוקח קצת זמן, כי זה המון, המון אינפורמציה, ולפי זה להתחיל להסתכל על אזורים שמעניינים אתכם. יש כבר אזור שאתם יודעים, מדינה שאתם יודעים, תתחפשו את הנייבורות, השכונות, שבהם כאילו יש צפי לגדיה הכי משמעותי. אני מאוד אוהב לעבוד ככה. כי אז לפחות יש לי נתון אחד שאני מלכתחילה יודע שהוא טוב. ופה זה, וזה בעצם האחוזים, כאילו 12, 11, 10 אחוז, כאילו צפי לגדילה בשווי של הנכס. כלומר, אם קניתם את הנכס ב-$100,000, והחזקתם אותו שנה בלי לעשות כלום, בתיאוריה, אחרי שנה, הנכס יהיה שווה 110. תורה מאוד פשוטה. Alright. אז זה על הזילו דייטאבייס. בואו נדבר קצת על נתונים טיפה יותר מוצקים. כלומר, דברים שאני מסתכל, גם זה ברמת האזור, אבל זה, כלומר, האזור של הבית, זה כבר, לא, אנחנו לא מדברים ברמת המדינה או ברמת המחוז, אלא ספציפית איפה שהבית נמצא, או בשכונה, או ב... שוב, זה תלוי בגודל, זה תלוי במסביב, ואני גם אראה לכם איך להוציא את הנתונים האלה שמים כמה שאתם ספציפיים כלפיכם, כלפי הנכס שעליו אתם מסתכלים, אבל הנתונים הם כדלהלן. אחד הדברים שאני נורא חשוב להסתכל עליהם זה מה average days on market. מה זה average days on market? כמות הימים הממוצעת שנכס עומד על השוק לפני שהוא נמכר. אם עכשיו אני נכנס באזור שאני רואה שה-average days on market הוא 20 יום, 30 יום, אני יודע בדרך כלל שזה אזור מאוד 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 חם. כלומר שנכסים עפים שם, שהם בקושי עומדים על המדף, כי ישר קונים אותם. אם אני, בדרך כלל אזורים שאני עובד איתם, אזורים מוצעים, וזה גם, זה גם תלוי, זה נתון שגם, שוב, שאתם מסתכלים ספציפית על נכס, אתם צריכים לזכור שזה ממוצע של כל הנכסים, אז average days on market תלוי באיזה סוג נכס זה. אם אני עכשיו מדבר על single family שהוא זול והוא קטן, ויחסית יש עליו
יש המון אנשים בשוק שמחפשים נכס מהסוג הזה, אז סביר גם שהאברג' דייז מרקט יהיו יותר נמוכים, מאשר שאם אני עכשיו משווה את זה לנכס, שהוא top of the line, נכס יוקרתי, שאני רוצה למכור אותו עכשיו במיליון דולר, כנראה שאני אחכה הרבה יותר זמן על השוק, כי פשוט יש הרבה פחות קונים לדברים האלה. וזה חלק מהעניין. אז צריך להבין את הנתון הזה בהקשר של העסקה שלנו, אבל בגדול זה משהו שאפשר לקבל ולראות. זה נתון שמוצאים בדרך כלל מה-MLS, ואני אראה לכם איך אני מוציא את זה. זה נטו ממוצע של כמה זמן עד שבית נמכר. Livability score. זה בעצם שכלול של כל מיני נתונים, כמו קרבה לבתי ספר, יכולת לנסוע קרוב, יכולת ללכת ברגל, כמות שמש, פשע, כאילו משהו שמשלב הכל, נותן לנו נתון ממוצע של livability score בין 0 ל-100. אז בדוגמה הספציפית פה זה livability score של 66, שאצלי זה בדרך כלל נחשב מאוד נמוך. אני בדרך כלל... זה מתוך 100? כן, מתוך 100. אז האזורים הכי הכי טובים זה 99. האזור הכי טוב שאני עבר, שקניתי בו נראה לי זה 92. Average income, זה מדובר על האוכלוסייה שכרגע גרה באזור של הנכס, מה ההכנסה הממוצעת פר משפחה. שנייה אחת. רגע. אוקיי. ניר, זה הכנסה ממוצעת בשנה, נכון? Average family income? כן, בשנה. ולעומת זה אתם יכולים לראות את ה-average home price, שזה בעצם, לוקחים את כל הבתים באזור, וזה הממוצע של המחירים שלהם. אני בדרך כלל, אם אני משווה את שתי הנתונים האלה, את ה-average income ל-average home price, אם אני רואה שנגיד, סתם, ה-average income היה פה באזור $30,000, והייתי רואה שה-average home price הוא באזור באמת ה-300, זה גורם לי להבין, זה לא תמיד ככה, אבל זה איזשהו כזה דגל שעוזר לי לנסות להבין את האזור טיפה יותר טוב, בגלל שיש שם כזה שוני בין ההכנסה הממוצעת לבין השווי של הבתים, וכשוב, עם הזמן אתם תבינו בעצמכם לראות את ההפרשים האלה, לי זה נותן אינדיקציה שיש מצב שזה אזור שהוא ג'נדריפיינג. מה זה אזור שהוא ג'נדריפיינג? אזור שבדרך כלל היה עני, הוא היה בקרבת מקום לאזור יותר עשיר, ועכשיו בגלל שיש זליגה בעצם של אנשים מהאזור העשיר, זה מתחיל להעלות את המחירים באזור העני. אזורים כאלה זה בדרך כלל המקומות הכי טובים לעשות בהם עסקאות, כי אתם בעצם מרוויחים מזה שהאזור עולה בתודות לשכונות של יד. ואני אתן לכם כמה דוגמאות לזה, אני אראה לכם את זה, זה נקרא אזורים של gentrifying, gentrification, אני אכתוב לכם את זה אחר כך אם זה לא ברור, ו- those are the, in my eyes, the best areas to invest. ופה אתם בעצם רואים את השקלול של זה, כאילו 25% זה בדרך כלל רגיל, כלומר ה-income to house ratio, זה בעצם זה חלקי זה. אז אם 25% זה בדרך כלל רגיל, אם הייתי יורד מתחת ל-15%, זה מדליק לי נורא ירוקה, נורא טובה. Unemployment rate, מאוד בדרך כלל באזור, בכל ארצות הברית זה באזור ה-3.5%, אם אתם רואים אזור שהוא פחות מזה, מעולה, אם אתם רואים אזור שהוא נמוך מזה, כלומר נמוך הכוונה employment rate של מעל, unemployment rate של מעל 4%, זה בדרך כלל נורה אדומה, כי זה מעל הממוצע האמריקאי, וזה צריך, להבין למה זה קורה שם, למה יש שם unemployment rate יותר גבוה, כלומר למה יש שם יותר מובטלים. Vacancy rate, זה כמות הנכסים הריקים שיש לי בשכונה. אם עכשיו אני מסתכל על בית
וכל הרחוב מסביבי יש עוד 10 בתים, ומתוך ה10 בתים האלה יש לי 3 ריקים, אז הוויקנסי רייט שלי באזור הוא 30%. הנתון הזה בעצם עוזר לנו להבין כמה בתים ריקים יש בשכונה, זה עוזר לנו להבין את טיב השכונה, כי שכונה שיש בה המון המון בתים ריקים, זה שכונה שבדרך כלל אנשים לא רוצים לגור בה. וזה משליך לנו על ה... בעיקר על ה... אם אנחנו מזכירים את הנכס, אז בדרך כלל במקומות שיש בהם וייקנס יותר גבוה, אנחנו נוריד את הצפי של הסחירות שלנו, כי שוב, פחות אנשים גרים שם, ובנוסף, זה אומר שהאזור כנראה בשלב הזה פחות מעניין, כי אין מספיק עבודה, אין מספיק אנשים שכאילו קונים, משפצים, מכניסים אנשים, גרים שם, אז וייקנסי רייט גם, אם אנחנו רואים שבמקום מסוים זה מעל 15-20%, זה כבר נורא אדומה. קריים, פשע באזור של הנכס שלכם. מעל כמה וייקנסי רייט זה מדליק נורה אדומה? מעל 15 בדרך כלל, אני אנסה להבין מה הולך שם. כאילו למה זה קורה, או... שוב, זה לא תמיד אומר שאני לא אשקיע בהכרח, ככל שיש לי עסקה מעולה, אבל זה נתון שהוא בדרך כלל, אם זה מעל 15 זה פחות טוב. זה לא אומר שאי אפשר לעשות שם כסף. קריים. יש, זה נע בין לואו להיי, אבל אני בגדול, אני גם אראה לכם איך למצוא ואיך להסתכל על הנתונים של פשע, אני אחד הסיבות, אני לא אוהב להתעסק במקומות שיש להם פשע גבוה, הסיבה היא כי אני מגיע לשם פיזית, ואשתי מגיעה לשם פיזית, ואני פשוט לא רוצה להתעסק באזורים מסוכנים. אני כמעט תמיד מחפש אזורים שיש בהם low crime, אחת לא, אני אלך על עסקה ממש טובה, כי יש שם, אבל זה אזור שהוא נחשב moderate, כלומר ממוצע מבחינת פשע. חשוב להסתכל על זה שאין הרבה פשעים אלימים, אבל שוב, בסוף זה נתון ש... יכול נורא להשתנה משנה לשנה, אגב, כאילו, אני זוכר אזורים שהסתכלתי שרק עברתי לפה, שהיה כאילו high crime, ואחרי איזה שנתיים, שלוש, הפשע כאילו ירד ל-low. אז זה בדרך כלל משקף את התקופה האחרונה, את החודשים האחרונים. אני עדיין לא יודע להגיד כמה הנתון הזה חשוב כדי למצוא עסקה טובה. כשאתם מנהלים דיירים, בדרך כלל אתם מעדיפים שזה יהיה אזור יותר טוב, זה נכון. אבל מהניסיון שלי אני אומר לכם שדווקא הנכסים בשכונות הבעייתיות עושים עליהם הרבה יותר רווח. יש גם יותר בעיות בדרך כלל, אבל אם אתם בונים לעצמכם סיסטם שיודע להכיל את הבעיות האלה או להימנע מהם, לפני שאתם נכנסים לאזור כזה, זה עדיין אזור שאפשר לעשות מהם הרבה כסף. אז זה נתון שהוא קצת מבלבל, אבל כל אחד צריך להתייחס אליו בצורה טיפה שונה. אושר אומר, אתה בטח בטראומה, ניר. מה? אני שואל אם אתה בטראומה. ממה? מההוא שיהיה מלך, נשרוף את הבית. לא, זה האמת היה אזור טוב, זה פשוט נפלתי על... על... הוא אפילו לא קבלן. או, זה פיצוץ היה עכשיו. הוא אפילו לא קבלן, אבל זה סתם היה איזה עובד. אבל לא, הכוונה היא כאילו אזורים פשע, אתה יודע, זה אומר שנגיד עכשיו תתחיל עבודה שם, תתחיל שיפוץ, אז אתה צריך לפחד מזה שיגנבו לך ציוד כל הזמן, או שיפרצו לבית, או שתגיע לשם ואנשים יראו מאוד לא חברותיים, וזה לפעמים אתה יודע יכול להביא לדברים בעייתיים בהמשך, כי סתם, כי זה כל מיני גטואים כאלה שאתה לא רוצה להתעסק בהם ולא רוצה להיות שם פיזי. אבל כשאתה משקיע מבחוץ ומרחוק, זה כאילו הופך להיות פחות מעניין, כי בסוף אתם תמצאו את זה, מישהו שנהיה לכם את הנכס, ואם במקרה הוא מומחה באזורים כאלה, אז זה לא תמיד צריך להיות נתון רע. אתם רוצים לדעת את זה, אתם רוצים להבין עם מה אתם מתעסקים תמיד, אבל גם נתונים שלכאורה נראים רעים, זה לא תמיד כאילו סוף העולם. סקול רייט, זה נתון שמאוד מאוד מסתכלים עליו, בעיקר בהשכרות ובקניות, אנשים שיש להם משפחות, אם אני עכשיו מתעסק עם מבנה של 4 דירות, שכל דירה יש בחדר, כאילו כל הדירות עם חדר אחד, אז הסקול רייט פחות מעניין אותי בדרך כלל, למה? כי סקול רייט זה מעניין מי שיש לו ילדים, ובדרך כלל אנשים שמזכירים דירת חדר אחת אין להם ילדים, אבל אם אתם מסתכלים על סינגל פמילי, או על מולטי פמילי שיש לו ממש דירות גדולות שיכולות להכיל גם משפחה עם ילדים,
אז הנכס, הנתון הזה הופך להיות מאוד משמעותי, ועל אחת כמה וכמה שמוכרים בית. זה נתון שהרבה מסתכלים עליו, וזה מוסיף לאזור. זה לא עכשיו זה יגיד, זה לא אומר שזה הנכס שלכם יהיה שווה יותר בגלל שהסקול רייט עכשיו יותר טוב, אבל זה כן אומר שיותר אנשים ירצו להסתכל על האזור הזה, ויהיה לכם יותר צפיות ויותר עיניים על הנכס. שוב, זה אומר הקרבה לבית ספר כאילו? לא. אז זה אומר שהבית שאנחנו מסתכלים עליו, לאיזה בתי ספר הוא ילך. ביסודים הולכים ליסודית שהוא 7 מתוך 10, בחטיבה 7 מתוך 10 ובתיכון 7 מתוך 10. לפעמים יכול להיות לך יסודי 1 מתוך 10, חטיבה 4 ותיכון 8. אתה פשוט רוצה להבין ממה אתה מתעסק. מאוד משמעותי בארצות הברית. לאנשים. כן. מבחינת אוכלוסייה כאילו, אוכלוסייה שנמצאת באזור. אם אתה עכשיו קונה בית כדי לגור בו, אתה, זה אחד הדברים שאתה, הראשונים שאתה תסתכל עליהם, על סקול רייט. אני בטוח שאבי שהוא קנה את הבית הוא יסתכל על סקול רייט. נכון? כן. אוקיי, הנתון הבא, שזה עוזר לנו להבין כאילו מה היה בעשר שנים האחרונות באזור פה, population increase, כמה אנשים עברו לפה בעשור האחרון. אם אני רואה שזה, בוא נגיד זה עלייה קטנה יחסית, אז זה יכול לקרות מכל מיני דברים. יש אזורים שהpopulation increase שלהם הוא 20% בעשר שנים האחרונות, וזה נתון מעולה. זאת אומרת שאנשים עוברים לשם, זה אומר שהמקום גדל, אין דבר להגיד על זה. כשאתה רואים אחוזים מאוד קטנים, זה יכול להגיד באמת שאנשים לא עברו לשם, כי אף אחד לא רוצה לגור שם, או שזה יכול להגיד שאין שם בתים פנויים, וזה למה צריך לעשות את זה, להסתכל על הנתון הזה ביחד עם ה-vacancy rates, וכמכלול ולא רק כנקודה אחת. אתם רואים שאם נגיד זה אזור מאוד מאוד מבוקש, שאף אחד לא זז שם מהבית שלו כבר 20 שנה, כי זה בתי יוקרה ואף אחד לא רוצה לעבור, או שאם יש תחלופה, אז אתה יודע, משפחה מחליפה משפחה, כלומר אין בנייה חדשה או דברים כאלה, אז זה הגיוני שאין population increase, כאילו זה לא דבר שהוא כזה מוזר. אם אתם רואים פה, אם אתם רואים population increase במינוס, כלומר population decrease, אז אתם יודעים שהמצב הוא לא טוב מבחינת הגירה, זה לא אומר שאי אפשר לעשות כסף, זה לא אומר כאילו, כי לצורך העניין, בוא ניקח דוגמה, יש לנו שכונה, כמו שעכשיו תיארתי, בתים של סינגל פמילי, אין מקום לבנות בתים חדשים, ואף אחד לא עובר לשם, וכאילו בעצם זה לא מאפשר לאף אחד לעבור לשם, אבל עכשיו פתאום מישהו קיבל אישור להוריד בית ולבנות בניין. אז זה הסיטואציה שכביכול, או סליחה, הפוך, הוריד בניין ורצה לבנות בית. אז זה סיטואציה שכביכול יש population decrease, אבל זה לא בהכרח נתון רע. זה לא בהכרח אומר משהו רע על האזור. זה פשוט כי החליפו בניין דירות בבניין, בבית רגיל. כי זה מה שהקאונטי רצו לעשות. זה לא אומר שאין לאזור ביקוש. זה לא אומר שהוא לא מעניין. אז זה למה גם את הנתון הזה צריך לקחת בערבון מוגבל. ופשוט להבין איך להשתמש בו. והנתון האחרון זה בעצם מה שדיברנו עליו, שהאינפורמציה שאני מוציא מהדאטאבייס של זילו, זה לראות את הפורקאסט של האזור. מה הצפי לשנה הקרובה מבחינת הממוצע של כל הנכסים. וזה בעצם הנתונים המוצקים שאני באופן אישי עובר אליהם, אני מנתח נכס, כאילו זה הנתוני מקרו של האזור שמעניינים אותי. זה עוד לא מדבר ספציפית על הנכס, עוד לא אמרתי פה שום דבר על הבית עצמו, אלא רק כל מה שיש מסביב. יש לכם איזה שהם שאלות? רק מאיפה הנתונים האלה חוץ מהאחרון? אני אתן לכם גישה לכל המקומות, ואראה לכם בדיוק מאיפה אני מוציא כל אינפורמציה בהמשך. חושב אפילו שכאן בעצם. לא, רגע, שדעתי בשיעור אחר. אז החלק השני בעצם של השיעור היום, זה בעצם סוגי עסקאות שיש לנו בנדל"ן. יש המון סוגי עסקאות, אני לא רק מדבר על
אם זה דופלקס או סינגל, יש גם סוג היזמות, כלומר, איך אני בעצם מבצע את העסקה, אני עכשיו קונה את זה בעצמי, לבד, במזומן, אני מביא משכנתה מהבנק ושם אותה על הבית, אני לוקח הלוואה שלא קשורה לבית, ואני קונה, אני מביא שותף, אני עושה הולסל, יש מלא סוגים של דברים שאתם יכולים לעשות, ושוב, אני אנסה לעבור על כולם, כדי שנבין את כולם, ובסופו של דבר יעזור לכם להחליט איפה אתם רוצים להתמקד, וכולם אפשר לעשות כסף. סוג הנכסים, זה יותר מה שדיברנו עליו מקודם, בעצם, איך אתם רוצים סינגל, אתם רוצים דופלקס, אתם רוצים מולטי פמילי, וסוג המימון זה מה שעכשיו אמרתי, בעצם, קנטה, או לקחת הלוואה מחבר שלא שם את זה על הבית, או לקחת סיד מני מסבא וסבתא, או לגייס כסף ממישהו שאתם לא מכירים. אוקיי, אז סוג היזמות, בעצם מה אנחנו עומדים לעשות, זה האם אנחנו קונים, מחזיקים ומוכרים, שזה בעצם הצורה היחסית הכי פשוטה, מה שרוב האנשים עושים בלי מטרה להשקיע מי שלא משקיע בנדלן, זה אנשים שקונים, ואיך מחזיקים את הנכס ואז מוכרים. זה לא משנה הם החזיקו כי הם גרו בו, או כי הם הזכירו אותו החוצה. יש קנייה והשכרה או מחירה, כלומר, קנייה ואז אני ישר מזכיר או ישר מוכר, שזה, אפשר להגיד שזה גם קנייה וישר מחירה, זה בדרך כלל סוג של הולסל. כי אתם קונים, לא נוגעים בנכס וישר מעבירים אותו הלאה. והשלב, החלק השלישי או הסוג השלישי זה בעצם מה שאני בעיקר מתעסק בו ועושה רוב הזמן, זה קנייה, שיפוץ, ואז אני או מוכר או מזכיר את הנכס. והסוג הרביעי זה בעצם לקחת מבנה קיים או לקחת אדמה, להרוס ולבנות מחדש. כמובן שגם שם אתם יכולים או להזכיר או למכור. הסוגי נכסים שאנחנו מתעסקים איתם, אז מה שאני יודע ומה שאני מתמחה זה סינגל פמילי ועד 4 יחידות. כל מה שזה מעל 4 יחידות ומעלה, אני לא מומחה, אני אמרתי לכם, רוצה להיכנס לתחום הזה, בארצות הברית הסיבה שזה עד 4 יחידות ומ-4 יחידות ומעלה, היא בגלל שיש סט חוקים שונה, ל-1 to 4 ו-4 and up, ו-5 and up. 1 to 4 נחשב, שוב, על ידי כל מיני הגדרות של משכנתאות ואישורים שצריך לקבל מהעירייה, זה נחשב בדרך כלל single family. אני יודע שיש בו 4, single family, המשמעות המילולית שלו זה משפחה אחת, כלומר דלת אחת, אבל לשם ההגדרה, וככה גם זה עובד בארצות הברית, עד 4 דלתות, עד 4 יחידות, לפי ההגמרות של לקבל על זה משכנתא ומימון, ולפי האישורים שצריך לקבל מהעירייה כדי לעשות שיפוץ והכל אלה, נחשבים או סינגל או קוראים לזה small multi-family. כל מה שהוא מעל 4 יחידות, כלומר 5 ומעלה, זה נחשב נדלן שהוא multi-family, וזה, גם יכול, וזה נכנס להגדרה של commercial, זה בעצם הסוג השלישי, הסוג הרביעי זה מסחרי, שזה אנחנו רואים יותר על חנויות, השכרה של, ומחירה או פליפים של דברים בסגנון הזה, שאני לא מתעסק בזה בכלל. זה יכול להיות חנויות, זה יכול להיות בתי עסק, זה יכול להיות כל מיני דברים. והחמישי זה תעשייתי, שבעצם אנחנו מדברים על מפעלים, מחסנים גדולים, דברים כאילו בסדר גודל אחר, וגם זה תחום שאני לא נוגע בו בכלל, אני לא מבין בזה כלום. אוקיי, יש איזה שאלות? אז סוג המימון שאנחנו מדברים, אז יש לנו כאמור קנייה במזומן, שזה הקנייה הכי פשוטה שיש, יש לה יתרונות, דברים זזים מאוד מהר, זה מאוד נוח לכל הצדדים, וכולם אוהבים לעבוד עם מזומן, כי זה הכי מהיר והכי יעיל. אממה, בתור הממנפים, אני אומר לכם את זה גם, בתור מישהו שמשקיע, הרבה פעמים קשה להיפטר עם מזומן.
כי בראש שלך אתה אומר, אני יכול לקנות עם משכנתה, וככלל, וזה משהו שאני גם מדבר איתו בעתיד, השאיפה שלכם, תמיד שיהיה לכם כמה שפחות כסף בכל נכס שאתם מחזיקים. שתוכלו להוציא כמה שיותר כסף החוצה ושישאר כמה שיותר, כמה שפחות כסף בתוך הבית. זאת אומרת שאם יש לנו עכשיו בית של, ששווה 100,000 דולר, ואני רוצה לקחת הלוואה, או אני רוצה למשוך כסף החוצה, ברמה סבירה, אתם יכולים שיהיה לכם בתוך הנכס באזור ה-25,000 דולר, 30,000 דולר, כלומר משכתם החוצה בין 70,000 ל-75,000 דולר מהבית. אתם לאט לאט תבינו שתתעסקו יותר ויותר עם הנדלן, שקש און קש, החישוב של קש און קש, בעצם להבין כמה כסף באמת אני מחזיק ביד, וכמה כסף אני מוציא החוצה ויש לי בכל עסקה, זה מה שצריך להוביל אתכם בכל ההתעסקות שלכם בנדלן, ככה לפחות אותי זה מוביל, זה... יש לזה עוד, אבל... תמיד, תמיד, תמיד אתם רוצים למשוך את הכסף החוצה. ובין אם זה קורה מיד, כי אתם קונים את הנכס ישר עם משכנתה, או בין אם אתם מושכים את הכסף כמה חודשים או שנה אחרי זה, תמיד השאיפה, גם אם זה לוקח זמן, שיהיה כמה שפחות כסף בנכס. אז כמובן, זה מה שדיברנו על פנייה עם הלוואה, משכנתה. לרובכם, אלא אם כן אתם מזרחים אמריקאים, יהיה קשה מאוד לקחת בהתחלה הלוואה מבנק רגיל, ורוב מי שייתן לכם הלוואות בהתחלה זה בנקים קטנים כאלה או גופים פיננסיים שפשוט נותנים הלוואות בדיוק כמו בנק רגיל. העניין שהם בדרך כלל עושים את זה, ניכנס את זה קצת יותר לסוגי המימון, יש משכנתאות שהם תחת פני מי ופרדי מק, זה איזה ראשי תיבות של פדרל משהו, הלוואות, זה בעצם הלוואות שהן מגובות על ידי המדינה, ואז יש להם ריביות יותר נמוכות. בדרך כלל שפונים לגופים פיננסיים אחרים, שהם לא הבנקים הגדולים, שזה מי שאתם תפנו אליהם, ייתנו לכם הלוואות טיפה יותר יקרות, בגלל שלרובכם לא יהיה את הנתונים לקבל משכנתה שהיא מגובה מהמדינה. כדי לקבל משכנתה בגיבוי המדינה צריך שנתיים של החזרי מס לפחות, כלומר שנתיים ששילמת, הרגשת דוח מס בארצות הברית, ושילמת כסף, כלומר אם זה היה על אפס זה לא יעזור לכם, ובדרך כלל להראות פייצ'ק קבוע, אני לא יודע, יש מקומות שזה מבקשים שנה או שנתיים, אני לא זוכר בדיוק, יש עוד איזה כמה נתונים שהם צריכים כדי שתהיו זכאים להלוואות ברשות המדינה. אז אני כבר אומר לכם שאולי למעט אבי שאני לא יודע את הסיפור, נראה לי שאתם לא תהיו, אבל זה לא אומר שלא תוכלו להיות בעתיד, וזה פשוט אומר שבהתחלה, במפצים הראשונים שלכם, המשכנתאות יהיו יותר יקרות, יהיה לכם יותר קשה להשיג אותם, וזה יהיה סיוט. יהיה סיוט להשיג את המשכנתא. אבל זה עדיין הדבר הכי טוב שאתם יכולים לעשות, ועם כל זה שיש סיוט, ועם כל התהליך שתצטרכו לעבור כדי לקבל אותה, אני ממליץ בחום, ולא משנה מה, אל תפסיקו עד שתקבלו את המשכנתא. כי כמו שסיפרתי לכם מהסיפור שלי, המשכנתא מאפשרת לכם להמשיך להתגלגל, להמשיך להתגלגל, תוך כדי שאתם עדיין מחזיקים את הנכס שלכם. כלומר, אתם לא צריכים למכור ולהתגלגל קדימה, ואני חושב שזה הדרך הכי נכונה והכי יעילה לגדול עם נדלן בארצות הברית, ואני אחפור לכם על זה עוד הרבה. אז שוב, מינוף בצורה של הלוואה הוא מאוד מומלץ, הוא תמיד מומלץ, ואני מקווה שעוד נצליח להרחיב. והסוג השלישי זה בעצם קנייה עם שותפים. יש כל מיני קונסטלציות של איך לעשות את זה באחוזים ואיך מחלקים, אין נכון או לא נכון, כל עסקה היא לגופה, וזה שאלה של מה כל צד בעסקה מביא לשולחן, ובסוף כמה כל צד טוב במסע ומתן, כי זה גם מאוד משפיע על מה בסוף בפועל קורה, אבל זה גם דרך מאוד מאוד טובה לגדול עם נדלן. יש פרויקטים שאתם לא תצליחו לעשות את זה לבד אף פעם, כי הם יהיו גדולים מדי, וזה פשוט לא יהיה נכון. קנייה עם שותפים יכול להיות אחלה דבר, שוב, יש לזה גם המון בעיות, וגם המון תקלות, כי זה אנשים שאתם תעבדו איתם, ואנחנו ניכנס למה, איזה דברים אנחנו חפשים שאנחנו מביאים שותף, אבל זה גם, זה תחום לא פשוט, זה קטע לא פשוט לעשות, זה מאוד מאוד מפתה, כשלא מבינים את זה, אני אומר לכם מניסיון,
וברגע שאתם מכניסים שותפים, יש לזה מחיר כבד, וצריך להבין אותו, וצריך לראות, להבין לפני איך אתם הולכים להתמודד איתו, וזהו בגדול. זה הקנייה עם שותפים. זה שאלות לגבי הסוג מימון? אוקיי. לא שאלה, שאלה. השאלה שלי היא כזאת, אם בשביל לקנות נכס, בשביל לקנות את הנכס הראשון, האם אני יכול לקבל הלוואה או משכנתה בתוך, בתור כאילו משקיע זר? אני מכיר מקרים שאפשר, אני שמעתי על סיפורים שאפשר, אבל אני לא בדיוק יודע איך. אני, תכף ניכנס כאילו לאיזה נכסים אפשר לקחת עליהם משכנתה ואיזה לא. משכנתה יש לה שתי צדדים. הצד הראשון זה הצד של המוכר של הבית. האם בכלל הוא מעוניין למכור את הבית למישהו עם משכנתה? כי הרבה פעמים מה שקורה, אתם צריכים להבין, משכנתה זה דבר שיכול לקחת המון זמן. אתם לצורך העניין עכשיו תבואו לקנות בית עם משכנתה, יכול להיות שתחתמו על חוזה, תשימו מקדמה, ומהיום, מהרגע הזה, עד שקבלו את המשכנתה, אתם יכול לקחת גם 4 חודשים. יש מוכרים שאומרים לעצמם, מה אני עכשיו אחכה 4 חודשים עם מישהו, שבסוף יש סיכוי בך שלא יאשרו לו את המשכנתה, ואני פשוט חיכיתי 4 חודשים. הנכס שלי אוף מרקט, ולא קיבלתי בסוף כלום. הפסדתי את כל הזמן הזה. אז זה צד אחד, יש מוכרים שלא רוצים למכור את הבית עם משכנתה. יש מוכרים שאומרים לעצמם, אפילו יכול להיות סיטואציה שבן אדם אומר, אני חייב את הכסף עכשיו. אני חייב לקבל כמה שיותר מהר את הכסף, כי לא יודע, כי יש לי הוצאות על רופא, או הבת שלי עברה תאונה חס וחלילה. באמת, זה מקרים שקורים. אנשים חייבים כסף עכשיו. ואז הם מוכרים את הבית במזומן, כי אין להם זמן לחכות למימון. צד שני של המשכנתה, זה האם הבנק בכלל יכול לתת משכנתה על הנכס. נכס שהוא בעייתי מבחינת, יש לו חור בגג, יש לו בעיה ברצפה, יש לו נזילה, יש כל מיני הגדרות כאלה לנכס שלא באמת אפשר לגור פה על פי הבנק. כן, זה הגדרות של הבנק. אם הנכס is not inhabitable, כלומר אי אפשר לגור בו, הבנק לא ייתן משכנתה. ובדרך כלל זה שתי הסיטואציות שבהם אנחנו בעצם נכנסים לסיפור עם מזומן. יש צד נוסף לזה שאתם יכולים לקחת הלוואת hard money, שזה הלוואה שגם הזרים יכולים לקחת בלי בעיה, זה יכול לנוע בין 10-15% ריבית, ובדרך כלל מיועדות לזמן קצר. אז אתה בתור אזרח זר יכול עכשיו בתור לקנות, לקחת הלוואת hard money, קוראים לזה hard money, כי מקבלים את ההלוואות האלה נורא מהר, כלומר אתה יכול תוך 3 ימים לקבל את המימון מהרגע שהגשת הבקשה, אבל זה למה זה עולה כל כך הרבה כסף. זה למה העלות שזה כל כך גבוהה. אז לוקחים hard money בסיטואציות מאוד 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 ספציפיות, שאתה יודע מה אתה עושה ואתה מבין למה אתה נכנס. אני לא מתכנס לזה סתם ככה, זה ריבית מאוד יקרה. אבל זה פחות או יותר הסיטואציות שבהן אתה יכול לקנות בתור אזרח זר. אגב, אני חושב שאם תפנה לפורום, לליאור, אני חושב שהם אפילו עוזרים בהלוואות. אז אפשר לשאול אותם על זה, אני לא כזה מעורה בתחום, אז אני לא יודע. כאילו ספציפית איתם אני לא מעורה. וגם עוד איזה דבר קטן שאני בטח כתבתי לבו מהמשך, אבל אני רוצה להכניס, כי אנחנו גם עכשיו נכנסנו, אנחנו בדיוק מסיים את השיעור, אז אני אשאיר את זה לשיעור הבא, תשאר, משכנתה, כשאתם תדברו עם סוכני משכנתאות, או עם יועצי משכנתאות, סליחו לי שאני אומר את זה, אבל זה פשוט אנשים שאי אפשר להאמין להם. הם יגידו לכם, זה בסוף, יש את הבן אדם שאתם ניגשים אליו, שזה האיש מחירות, ואליו אתם מדברים ונותנים את כל האינפורמציה עליכם, מספרים את הסיפור שלכם, על למה אתם רוצים לקחת הלוואה, מה הבית, מה תעשו, מה ההיסטוריה שלכם והכל. הבן אדם הזה זה מי שמוכר לכם את הריבית ומוכר לכם את הסיפור, את ההלוואה שכביכול תקבלו, כלומר 5%, 100,000 דולר, 30 שנה. הבן אדם הזה שמוכר לכם את המספרים, אין לו מושג אם המשכנתא תאושר או לא, כי זה לא הוא קובע. מי שקובע זה בן אדם פה מאחורה, שנקרא האנדרייטר של ההלוואה, והוא זה שמקבל את ההחלטות. הוא זה שעובר על כל הנתונים ששלחת להם, על כל החשבונות בנק, על כל אינפורמציה שבקשו מכם המון סוגי אינפורמציה, בקשו מכם לשלוח כל מיני מכתבים, כי הם יראו העברות בבנקים שלכם, יגידו,
מכתבי הסברים על מה זה העברות האלה ומה זה העברות האלה, באמת זה סיוט. אבל תוך כדי התהליך הזה, מה שקורה הרבה פעמים, אתם מקבלים מספר שמבטיחים לכם בהתחלה, 100,000 דולר, 5% ל-100 שנה, ואתם צריכים לשים 20% דם, זה נגיד התנאים, ותוך כדי התהליך, פתאום יגידו לכם, שומעים, מה שאמרתם לנו בהתחלה זה לא בדיוק מה שחשבנו, אז עכשיו הריבית שלכם עולה ל-5.5, במקום 20% דם, אתם צריכים לשים 25% דם. וזה מתסכל בטירוף, כי אתם כבר סגורים על מחיר, ואתם סגורים על הכל, ובאמצע העסקה אתה משתנה. ואני אומר לכם את זה מראש, קחו עצה מישהו שעבר את זה המון פעמים, זה קורה עם כל עסקה, ופשוט תהיו ערוכים לזה, שלא משנה מה המספר שיתנו לכם בשיחה הראשונה, ולא משנה כמה בן אדם ישמע. תצפו לזה שהמספרים ישתנו לרעתכם לאורך הזמן. אז אם עכשיו מישהו יבטיח לכם ריבית של 5%, תצפו שזה יעלה ל-5.5%. אם מישהו יבטיח לכם 20% דם, תצפו שזה יהיה 30% דם. כי זה תחום עם מעט מאוד אמינות באינפורמציה שאתם מקבלים מהאיש מחירות. בסוף הבן אדם שמוכר לכם את המשכנתא, ברגע שסגרתם איתו, הוא צריך לכסף. וזה כל מה שמעניין אותו. אז אם יש עוד איזה שאלות לגבי הנושא, סתם בקצרה, שאלה זו על ה-hard loan, hard money loan. מאיפה, כן. מה הגופים, איזה גופים נותנים את ההלוואות האלה? יש מלא, אם אתה רוצה אני אשלח לך כמה שאני מכיר שעובדים באזור שלי, אבל מספיק שתלחץ hard money, גוגל, באזור שאתה נמצא, יצאו לך איזה 30 חברות. מאוד לא קשה למצוא okay. אותם. יש לי אחת ש... האמת שיש לי אחת שאני מכיר שנותנת... את האחוז הכי טוב ששמעתי על hard money זה 10%, לא קיבל, לא שמעתי מישהו. שמעתי על אנשים מבחוץ שקיבלו יותר, אבל אני לא מכיר את זה באופן אישי. אם אתה רוצה, אני יכול לתת לך את האינפורמציה שלהם. אוקיי, סבבה. אוקיי. אולייט, חברים, זה קצת אנחנו בסיום כבר. אז אני רק רוצה לשאול אם יש איזה שאלות או משהו לפני שאנחנו נפרדים. שאלה, עוד שאלה ברשותך, עוד okay. שאלה ברשותך, לעשות פליפים, כמה זמן מינימלי צריך בממוצע בשביל לבצע את הפליפ? למה זה תלוי? אתה יכול לעשות את זה ב... אם אתה עושה שיפוץ מינימלי, כלומר, אני היה לי פעם אחת בית, שקנינו אותו ממש ממש בזול, תכננו להזכיר אותו, ועשינו שיפוץ ממש קטן, פשוט מכרנו אותו אחרי חודש, עם איזה רווח, קנינו ב-40, מכרנו ב-50 בערך, השקענו איזה 2,000 דולר, כאילו, החלפנו בליינס, כאילו, וצבענו כמה מקומות, שהיה צריך צבע. אז, אתן נגיד הדוגמה הכי מהירה שעשיתי, יש פליקים שגם לוקחים שנתיים, בעיקר בגלל שמדובר כאילו על נכסים, האמת ששנתיים זה בדרך כלל בנייה חדשה, או הורדה של מבנה ובנייה חדשה, או שיש לך פרויקטים מאוד גדולים שהאישורים בהם לוקחים המון זמן. אז זה מה שבעצם דוחה את הפרויקט. אבל זה מאוד מאוד משתנה. הבנתי. אייט. אייט. חברים. אז מאוד שמחתי להכיר את כולם ולהיות פה עם כולם. אני מצפה מכם לבוא שבוע הבא עם שאלות אם יש, או כל דברים שאתם רוצים שאני ארחיב עליהם טיפה יותר, תרגישו בכיף לשאול אותי. אני אנסה להשאיר לזה קצת זמן אם זה לא קשור ספציפית לדברים שלנו לסוף השיעור. וחוץ מזה זהו, שיהיה לכם המשך אחלה יום ושנה אזרחית טובה. ומזל טוב ניר. תודה רבה. יום הולדת היום. מזל טוב. מזל טוב. תודה, תודה. אורייט, חברים, יאללה. שיהיה לכם לילה טוב בעצם. השיעור הבא זה יום שני, יום שני באותה שעה? שמונה וחצי, סליחה. משהו, שאלה אחרונה, אם אפשר. בטח. לגבי הקורס של הפורום, אני במקביל גם עושה אותו, את הקורס האינטרנטי.
אני לא מכיר את הקורס הזה. איזה קורס? של מי? של אור, אור ויניב. כן, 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 אני יודע מה זה, אוקיי. אתה חושב שהאם יש צורך להתכונן לשיעור הבא, דברים שיותר קריטי שאני אראה, כאילו, אולי זה גם דברים, אני לא יודע. לא, אני אשלח לכם, יהיה לכם גישה למצגת הזה, אתם תוכלו לעבור עליה אם תרצו לשאול שאלות או משהו בסגנון. תכינו שאלות פשוט לשבוע הבא אם משהו עולה, אבל אין צורך להתכונן יותר מדי, זה דבר מחייב. טוב, תודה. יאללה טוב. יאללה טוב. יאללה טוב.